ערב טוב, אני שמח לפתוח את הערב. בעיקרון שואלים מה כבר אפשר להגיד על הקורונה. כבר יודעים, כבר סבלנו ממנה, כבר בהחלט הגענו לנקודת רוויון מבחינת הידע, כי מה עושים בבית? יושבים כל הזמן, קוראים הרבה ולומדים הרבה, ובסופו של דבר זה לא עוזר כל כך, זה יוצר בלבול. לכן בהרצאות שלי, מי שהכיר ומי ששמע חלק מההרצאות, אני אוהב לעשות סדר מההתחלה ועד הסוף. היום בהרצאה בעזרת השם נדבר על הנושא של מערכת החיסון, מה זה מערכת החיסון, במקביל לזה נדבר מה זה וירוסים, איך וירוסים מתנהגים, איך הם מדביקים אותנו, לאחר מכן איך מחזקים את מערכת החיסון, איך מחזקים את הגוף נפש, ממש הנפש שלנו תהיה חזקה ותראו כמה דברים שהם מפתיעים. בעיקרון זה יפה וטוב ללכת לכל מיני סדנאות של שיפור מצב הרוח וכולי, אבל אם אין את התזונה הבסיסית, הדברים האלה לא יחזיקו מעמד, וזו בעיה שהיא בהחלט רודפת אותנו כבר הרבה שנים, כי רואים הישגים בסדנאות מסוימות, אבל ההישגים האלה לא מחזיקים מעמד, בגלל העובדה שלא תמכנו בהם על ידי תזונה נכונה, ותראו מרכיבי תזונה ספציפיים שעוזרים. ואחר כך נדבר על החיסון החדש, הפרטים המינימליים שצריך לדעת, אבל מצד המדע, ואחר כך בשאלות, תוכלו לשאול שאלות ממה ששמעתם על החיסונים, ובסופו של דבר נשאל את השאלה, מתי אני כבר אהיה מחוסן אם קיבלתי את החיסון? אז אני כן התחסנתי כבר, תודה לאל הייתי בין הראשונים, ולכל החומר הזה שאתם תשמעו כאן, יש גם גיבוי הן בסרטים של יוטיוב, שם יש סרט אחד מוקדש בעיקר למערכת החיסון, אחר לצד הנפשי, ועוד אחד אחר שהוא לצד הזה של החיסון עצמו, האמיתות הנכונות לגבי החיסון. אז ברשותכם אני אכנס ישר למצגת עצמה, ונשתדל בעיקרון להביא רק את דברי המדע, ולא להסתבך יותר מדי עם דברים שהם אין להם סוף. אין סוף לכל אותם המצאות שממציאים נגד החיסון, וצריך לומר את זה בצורה ברורה ביותר, יש מגמות כאלה, יש אנשים שעובדים קשה כדי לקלקל לנו את המגמה ולעשות, לגרום לדמורליזציה, למצב כזה של אוי ואבוי, החיסון הזה הולך להרוג אותנו. אז לפני שאני ממשיך, ראיתם כבר את הנושא, אני רק רוצה להביא את השקף של ההרצאה, שהיא בחסות מוזיאון מורשת יהדות תימן והעיר, בחסות המחלקה למורשת ישראל, המחלקה הזו עושה נפלאות, וגם בית מורשת יהדות תימן, וכולם עושים ממש עבודת קודש, לחלק מכם ודאי זכורים המפגשים, במסגרת של סדנאות, של תזונה נכונה, רפואת הרמב"ם, וההשלכות שלה לימינו וכך הלאה. אז תודה לכם, בהחלט זה אכסניה נפלאה, ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו נגיע למספר גדול של אנשים, כי זה לא רק אלה שמשתתפים פיזית, אלא גם לאחר מכן אחרים יצפו גם בסרטון שיהיה, בעותק של ההרצאה שעולה ליוטיוב, ותקבלו את הקישור לזה. ישנו דבר שאני חייב לעשות אותו, והוא נקרא תצהיר. וזה בעקבות העובדה, התצהיר שלי, בעקבות העובדה שבכל הרצאה נכנסים גורמים עוינים, ומנסים לחבל בהרצאה, מנסים לעלות, להכפיש את השם שלי, ולומר שאני אדם שמקבל כסף מחברות תרופות וכך הלאה. אז הוצאתי תצהיר. אני החתומתה חיים בן רבי משה גמליאל, מצהיר בזאת כי אין שום גורם שמממן את פעילותי המדעית, ומעולם לא קיבלתי אפילו לא אגורה אחת מיצרניות תרופות, מגורמים מסחריים כלשהם, מגורמים מוסדיים כלשהם, או מאף אדם בתבל. עבור הרצאותיי אני מקבל שכר מרצה צנוע, וזו בעצם עיקר פרנסתי. אני מרצה באוניברסיטת בר אילן, ומשם יש לי את המשכורת שלי, משכורת גבוהה, קטנה, אבל מודים לקדוש ברוך הוא על הכל. אז בסופו של דבר, אלה שמכפישים וטוענים שאני מקבל כסף, הם לא יודעים במה מדובר. יש הרבה מהם שהם, ואני יודע מי הם, ואני לא אגלה לכם את כל הסודות למה אני יודע, איך אני יודע מי הם, אבל כל מה שאני עושה, אני מאמן בעצמי, את האתר שלי, את המאמרים שלי, את הכל. יש באתר שלי את התצהיר כולו המלא, אני לא אתעכב יותר מדי,
אבל רק לדעת דבר אחד, אני הדרכתי וליוויתי וטיפלתי בלפחות 1,000 אנשים, ולא לקחתי אגורה מאדם. ועל זה יש, איך אומרים, על זה גם כן יכולים לעבוד את הצעירים. אני בניגוד אליהם, שיש להם קליניקות עשירות, שיש להם הכנסות פנטסטיות, הם גם מוכרים וגם מטפלים וגם הכל, ויחד עם זה הם מכפישים אותי. רק לומר משפט מסכם, הנושא הזה בטיפול של גורם מאוד רציני, גורם שלמעשה, אם מישהו יהיה כאן באתר, ואם הוא נכנס כדי להכפיש את השם שלי או להוציא עליי שם רע, הוא צריך לדעת שהוא מסתכן בתביעה, כי יש לי חבר שהוא במחלקת סייבר, במקום מאוד מאוד חשוב, והוא יודע לאתר אתכם, ואני מדבר אליכם עכשיו, אלה שנכנסו כעוינים, אז לאתר אתכם, וגם כן בהחלט על ידי שיטות שונות, אם אתם יודעים לגבי IP, לגבי איכונים והכל, ובסופו של דבר אנחנו נגיע אליכם. אז כדאי שפשוט תצאו, אתם לא שייכים למקום הזה. וזה התצהיר שלי, ועכשיו בואו נדבר על מה תהיה ההרצאה. ההרצאה תהיה על מערכת החיסון. מהי מערכת החיסון? מה זה לחזק את מערכת החיסון? איפה היא נמצאת בגוף שלנו? מה היא עושה בגוף שלנו? ועוד ועוד. רק לשנייה כאן. כן. אז גם לגבי נגיפים. מה זה נגיפים? איך בכלל אנחנו מתמודדים עם הנגיפים האלה? ומה זה הנגיף של הקורונה? מגפת הקורונה, אם יש מגפה, אולי זה רק שפעת פשוטה. אז נעדכן את הנתונים, ויש דבר שלצערי היום זה כבר מתגלה בצורה מאוד מאוד כבדה וקשה, העובדה שאלה שחלו בקורונה, אפילו שהבריאו, או אפילו שלא היה להם תסמינים קשים, הם סוחבים איתם תסמינים כרוניים ארוכי טווח, לאורך חודשים, והתסמינים האלה הם מאוד קשים, אני מדבר עליהם. אז גם אצל אלה שחלו קלות במחלה, וחשבו, לא, בכלל לא חולים, אז לכן, מי שחושב שקורונה זה עוד שפעת, אז הוא טועה טעות חמורה. וכמובן, החלק של ההרצאה שחשוב לחיזוק מערכת החיסון ולשיפור הכושר הגופני והנפשי, יש מרכיבים בתזונה שאתם יכולים לאמץ אותם, זה מהבית. בבית שלכם יש אותם, רק תאמצו אותם יותר ותימנעו מאחרים, ובסופו של דבר, כשנחזק גם את הגוף וגם את הנפש, הרבה מהמאורעות הקשים שעוברים עלינו יתקבלו בצורה יותר קלה. לא צריך תרופות. יש במזונות שלנו את המרכיבים שיעשו את כל ההבדל. החיסון החדש לקורונה, עובדות מדעיות וסתירת טיעונים שקריים. זה לא סתם טיעונים, אלא זה ממש טיעונים שקריים, כמו שתראו. וזה עם מגמה ממש לעורר בלבול בקרב הקהל. מה שקורה, חדשות טובות. אני רוצה קצת את הרוח ששמעתם עד עכשיו לאזן בחדשות טובות. שמה החדשות הטובות? תוצאות ראשונות, זה חדשות מהיום ממש. בשעה 4:30 היום, תוצאות ראשוניות במרכז הרפואי שיבא, שבועיים לאחר החיסון, 50% מקבוצת המחקר פיתחה נוגדנים, וכמו שאומרים, התוצאות האלה הן באמת תוצאות מדהימות. נקרא את מה שאומר פרופסור גילי רגב, יוחאי, זו בשורה משמחת עם אור גדול בקצה המנהרה. אז זה יהיה לקראת סוף ההרצאה, אבל נתחיל את ההרצאה בטוב ונסיים בטוב בעזרת השם. רק כדי שלא נתעלם מהעובדות. ישנו רב שמפרסם, ואני אומר את זה, זה הכי חורה לי. לא אכפת לי שמישהו אחר לא זה, אבל אחרים לא מפרסמים סרטי וידאו ביוטיוב כדי לפרסם לקהל רחב. הם אומרים את הטיעונים שלהם במקומות שונים, אבל רבנים שממש משתמשים בערוץ הזה של היוטיוב כדי לפרסם שקרים. אחד הרבנים האלה אומר, יש רק 3,000 חולים בישראל, אז מה עושים מזה עניין? זה כלום, זה כמו שפעת וכו'. והוא לא שם לב שמדובר על 3,000, כמעט 3,500 של מתים בישראל. כמה נדבקים יש? 450,000 בשנה, בפחות משנה, 450,000. וכמו שאמרתי לכם, חלק גדול מהם, 90% מהם למעשה יגלו שיש להם תסמינים קשים ביותר, גם אם במחלה עצמה לא היו תסמינים קשים. חלקם יהפכו לנכים, חלק גדול מהם, נכים. אז לא לזלזל במחלה הזאת. מי שרוצה לשמוע לאחרים וכולי, ולא לקבל את העובדות המדעיות הפשוטות, שיעשה את זה. בעולם כולו יש כבר קרוב ל2 מיליון מתים. סך הכל נדבקים 85 מיליון. ומספר המחלימים 60 מיליון, שזה אומר ש90% מהם לא יחלימו לגמרי. יהיה להם תסמינים, יהיה להם
נכויות מנכויות שונות באיברים שונים בגוף. אז הנגיף הפתיע אותנו מאוד, חשבנו בהתחלה שזה סתם סוג של שפעת, הוא לא מדביק בקלות, לא פוגע בילדים, תסמינים קלים וכולי, אבל היום אנחנו יודעים שהוא פוגע גם בילדים. אתם רואים מה קורה היום בבתי הספר, כאשר בבתי הספר לאט לאט עולה המספר של הילדים הנפגעים, ולא רק זה, אלא שבעיקרון גם ילד שלא נפגע לגמרי שהוא שוכב במיטה או חלילה צריך להיות בטיפול נמרץ, ילד כזה שהוא לא מראה תסמינים קשים, עלול להיות עם בעיות שנזכיר אותם בהמשך, מהן הבעיות שיכולות להיות. אז כנגד זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מערכת חיסון מדהימה, ואנחנו נלמד איך לחזק אותה. אבל יש כאלה שאומרים לי, רגע, אתה רוצה לחזק את מערכת החיסון? הרי אם תהיה חזקה, היא תהיה אלימה, היא תתקוף אותנו, היא תתקוף את האדם עצמו, מחלה אוטואימונית. לא, זה לא מערכת חיסון חזקה, או לחזק את מערכת החיסון, זה אומר לעשות אותה חכמה ומדויקת, שהיא לא תתקוף אותנו, שהיא תדע להבדיל בינינו לבין העולם הזר, העולם החיצוני. אז מה זה מערכת החיסון? במערכת החיסון שלנו יש 3 מרכיבים עיקריים, יש איברים ממש בגוף שהם שייכים למערכת החיסון. יש גם תאים מיוחדים של מערכת החיסון וגם חומרים, ומיד נראה איך היא פועלת, אותה מערכת, ואיפה היא יושבת וכך הלאה. אז איברי מערכת החיסון, יש כל מיני איברים שונים, ושוב כאן אותה הצעה שאמרתי, מי שמעניין אותו לעיין יותר, אז יכול בזמן שהוא מקרין לעצמו את הסרט, שיעצור את השקף ויקרא לגבי איברים שונים, מי הם ומה הם. אבל חשוב לדעת ששני האיברים של מערכת החיסון החשובים ביותר, זה בלוטות הלימפה, שמענו על בלוטות הלימפה שהיו מוגדלות בצוואר של אדם או במקומות אחרים בגוף. מה זה בלוטות הלימפה האלה? ויש גם כן את מה שנקרא מח העצמות, שגם הוא איבר כזה. אז רק לגבי בלוטת הלימפה אני אומר בקצרה, בלוטות הלימפה מפוזרות בכל הגוף שלנו. ומה הן עושות? תחשבו לרגע, זה כאילו שבמדינת ישראל יש מחנות צבא שמפוזרים בכל הארץ. מחנות צבא, יש שם הרבה חיילים מוכנים להגן על הסביבה שלהם וכך הלאה. ככה זה בלוטות הלימפה. אלה שבצוואר מגנות בעצם על אזור הצוואר, הלוע, הגרון וכך הלאה. ומה שקורה זה שאם ישנו חיידק שהדביק את הגרון, בלוטות הלימפה מיד שולחות המוני תאים של מערכת החיסון, והתאים האלה יוצאים דרך כלי הדם אל האזור שמותקף, או האזור של הגרון למשל, ואז יש לנו כמות גדולה של תאי חיסון שהגיעו בשברירי שניות, הגיעו למקום הזה, ואז הם עושים את המלחמה. מה הם עושים? מיד נראה. במח העצמות שלנו, בתוך העצמות יש חומר רך, שנקרא מח העצמות, בתוכו יש יצירה של תאים חשובים מאוד. התאים האלה, אחרי שהם נוצרים, עוברים מהעצמות אל הדם. הדם שלנו נראה אדום בגלל שרוב התאים בו זה תאים אדומים. אלה תאים שמעבירים חמצן לכל תא ורקמה. אם אנחנו זוכרים, ונראה את זה אחר כך בחטף, הדם שלנו מגיע אל הריאות, ובריאות מקבל חמצן, תאי הדם מקבלים חמצן, ואז מהריאות הם נשלחים שוב לכל הגוף, לחלק חמצן לאיברים שונים של הגוף, לרקמות שונות. אז אלה תאים אדומים, ורוב הדם הוא אדום, לכן, רוב הדם יש תאים אדומים, לכן בגלל זה הוא אדום. אבל יש בתוכם, בין הזה, כשרואים את הדם האדום, בתוכו יש גם תאים לבנים לגמרי. התאים הלבנים האלה הם שמהווים את מערכת החיסון שלנו, את המרכיב התאי, זאת אומרת, תאים של מערכת החיסון. אז יש לנו את התאים האלה, ואני אומר עוד מילה עליהם. כאן זה בתמונה במיקרוסקופ אלקטרונים סורק, שאני עשיתי בעזרת מיקרוסקופ, עבדתי בהדסה בין השנים 77 ל-84, הייתי מנהל היחידה למיקרוסקופיה אלקטרונית סורקת, ולאחר מכן באוניברסיטת שיקגו ל-12 שנים, גם שם הייתי מנהל היחידה, ועבדנו על מחקרים מאוד רציניים, כולל חקר נגיפים כגורמי סרטן וכך הלאה. אז מלבד שני סוגי התאים האלה שמשייטים להם בזרם הדם שלנו, יש סוג שלישי שנקרא תאים צהובים, אני קורא להם צהובים, אף אחד לא קורא להם צהובים, אבל הם צהובים לפי מה שעשיתי בבדיקות של המיקרוסקופ המיוחד, והם משתתפים בתהליך הקרישה של הדם. אז הם לא חשובים למערכת החיסון, אבל חשובים למערכת הקרישה, קרישת דם, שהדם לא יזרום מהגוף שלנו בצורה חופשית. אז נחזור לסכם, מערכת החיסון שלנו, חוץ מזה שיש בה, שהיא כוללת רקמות שונות ואיברים שונים,
יש בה גם תאים, ועיקר התאים האלה מסתובבים בדם. בבדיקות הדם ודאי ראיתם את השמות נויטרופילים, בזופילים, אוזינופילים, גרנולוציטים, מונוציטים, ליפוציטים, כל אלה הם באמת תאים שבודקים לנו בזרם הדם ועושים ספירה מבדלת ורואים אותם. אבל יש עוד תאים אחרים, הרבה תאים אחרים, שהם עושים את העבודה שלהם בתוך הדם, אבל קשה לזהות אותם בשיטה פשוטה של בדיקה. אנחנו זיהינו אותם באמצעות מיקרוסקופ אלקטרונים סורק, מיוחד שהיה לי גם בהדסה וגם באוניברסיטת שיקגו. המכשיר הזה יכול לקחת דגימה של דם ולהגדיל אותה פי 200,000, פי 300,000, וככה אפשר לראות את התאים ולהבחן את הסוגים השונים של התאים. אני באמצעות המכשיר הזה גיליתי כ-40 סוגים שונים של תאי דם לבנים הכוונה, שמהם עלולים להתפתח סרטני דם, מה שנקרא לוקמיות. אז תיארתי אותם גם כן עם מה מאפיין שטח הפנים שלהם, איזה חלבונים יש להם וכך הלאה. ככה נראית תמונה במיקרוסקופ הסורק שמוסיפים לה גם את מימד הצבע. התא הלבן הזה זה תא לבן, וזהו תא שהוא למעשה אחד מהתאים של מערכת החיסון, שמסתובב ומזהה גורם זר ומתחיל לתקוף אותו. הנה גם כן תמונות של תאים אחרים במערכת החיסון שצילמתי בשיטות מיוחדות, מיקרוסקופ הסורק, בהגדלות עצומות, ואני יודע כל תא, מהו, מה הסוג שלו, מה התפקיד שלו וכך הלאה. חלקם הם תאים בלענים, תא שבולע, יודע לבלוע חיידקים וכך הלאה. כאן יש לנו תא שמיד נראה אותו, זהו תא, אני אראה אותו אולי כאן קודם, זהו תא שמייצר נוגדנים. אז יש לנו תאים שמגינים עלינו, ויש לנו גם נוגדנים, ונדבר עליהם. אז בחומרים שמסתובבים, והם ממש נותנים לנו הגנה מפני חיידקים שונים, מפני נגיפים וכו', יש לנו חומרים שנקראים נוגדנים, לקטופרינים, ציטוקינים, ועוד ועוד חומרים שגם הם מסתובבים. אז מערכת החיסון זה איברים, תאים וחומרים. ועכשיו בואו נראה איך היא נלחמת נגד הנגיף. אז מי זה האויב שלנו? הנגיפים האלה, הרבה נגיפים שמסתובבים ומדביקים אותנו. המעניין בכל זה שהנגיפים הם כל כך זהירים, שזה מפליא שמסוגלים, קודם כל בכלל לפגוע בתא אחד של אדם, אבל גם לפגוע באדם שלם. נגיף אחד יכול למוטט לגמרי אדם שלם. הנה, קחו כאן לדוגמה, זהו תא של אדם, והתא הזה גדול, זאת אומרת, פה בנקודה האדומה זה נגיף, הוא כל כך זעיר וקטן, שנגיף הוא 1/1,000,000 מהנפח של תא. כלומר, הוא כל כך קטן, שאתה אומר, מה הוא יכול כבר לעשות לתא? איך הוא מדגדג אותו בכלל? והנגיפים באים בצורות שונות, כלומר, הם באים עם חלבון בהיקף שלהם. תראו אצלכם כדורים קטנטנים זעירים שמשייטים באוויר, לכל אחד יש את המבנה המיוחד שלו. לאחד יש מבנה עגול, לשני כמו קובייה, השלישי כמו טרפז וכך הלאה. והנה כאן יש לנו גם כן שמות של כל מיני נגיפים, כל נגיף יש לו מבנה אחר, אבל לזכור, הם זעירים ביותר, חלקם יכולים ממש להסתובב באוויר, ממש לשייט באוויר, בכלל אין להם משקל כדי ליפול למטה. אז עכשיו, זה האויב, מה הוא עושה לנו? איך הוא תוקף אותנו? למעשה, אם יש לי תא, וכאן למטה אתם רואים תא של אדם, כאשר נגיף מגיע, פה הנגיף נראה בהגדלה עצומה בהשוואה לאמת. האמת, אם אתם מסתכלים כאן על הקרום, כל נקודה זה הגודל של נגיף, אבל עשו את זה בצורה מוגדלת כדי שנוכל לראות מה קורה. אז נגיף בא, מתקרב לתא, ובעיקרון הוא נצמד למשהו שנקרא קולטן, ואז כשהוא נצמד לקולטן, הוא נכנס לתא, והתא מתחיל להיפגע, ואני אראה מה בדיוק קורה לו. עוד נגיף ועוד נגיף, אז אם יש להם כל מיני קולטנים. בקורונה למעשה, הנגיף נכנס דרך האף, דרך הפה, ובניגוד לשפעת הוא לא עושה מחלה רצינית באף, בפה, בלוע, אלא הוא חודר עמוק עמוק לתוך כלי הנשימה, ושם הוא נצמד לקולטן שישנו שם, אייסטו קוראים לו לקולטן הזה, וכשהוא נצמד שם, הוא ממש גורם לתהליכי דלקת ובעיות אחרות בדרכי הנשימה, ולכן יש בעיה של קוצר נשימה וכך הלאה. אז מה קורה בדרך כלל לנגיף, לא לקורונה, נגיף של שפעת למשל, אמרנו שהוא נצמד לקרום של התא, ואחר כך אתה בולע אותו, הקרום כאן של התא, בלע את הנגיף, והנה הנגיף כאן, יש לו קליפה חיצונית, עם ספייקים, מי שכבר ראה את התמונות האלה, יש לו כמו בליטות כאלה, ובתוכו יש חומר גנטי. אז ברגע שנגיף כזה מוחדר לתוך התא,
הוא מזריק לתוך התא חומר גנטי, והחומר הגנטי משתלט על הגרעין של התא, ומתחיל לייצר עכשיו מייצר נגיפים. נגיד שוב, הנגיף נכנס, משתלט על הגרעין של התא, בגרעין של התא יש את המידע הכי בסיסי של התא, למשל תא שמייצר אינסולין, כתוב שם בחומר הגנטי לייצר אינסולין, אז עכשיו הוא מפסיק לייצר אינסולין, ומה הוא מייצר? חלקיקים של נגיף, והנה אנחנו רואים את זה כאן, אם אתם יכולים לראות את הסמן שלי, החלקיקים האלה הם חלקים של הנגיף, הם הולכים ומתעטפים עם הקרום של התא, שהופך להיות גם כן הוא בעצמו כמו קרום של נגיף, וזה יוצא החוצה. רק להבין את זה, נגיף אחד שחודר לתא אחד, יכול לגרום לתא, קודם כל הוא אחר כך הורג את התא, אבל קודם כל יכול לגרום לתא לייצר בין 10,000 ל100,000 חלקיקים של נגיפים חדשים, וכולם יוצאים אחר כך מהנגיף ומדביקים, יוצאים מהתא ומדביקים עוד הרבה תאים אחרים. אז מאחד יכולים להיות 1,000 או 10,000 נגיפים. בעיקרון אני חקרתי את הנושא הזה עוד בשנות ה-70, כאשר פרסמתי שנגיף יכול לחולל סרטן גם כן, אז עוד לא ידעו את זה אם נגיף יכול לחולל סרטן, והראיתי שכשמדביקים תאים, כל מה שיש כאן בתמונה זה תא אחד, וכשמדביקים עם נגיף, אני פרסמתי לראשונה בעולם מראה של נגיף, זה נגיף האינפלואנזה, נגיף של השפעת, והמראה שלו בתלת מימד, בהגדלה של פי 500,000, הגדלה עצומה, ואז כשמדביקים התא לאט לאט מתחיל להיות עבה יותר, מתקדר, והנה מה שקורה לו, הוא נהיה תא כדורי, שגם כן רואים על פני השטח שלו המון חלקיקים של נגיף, אבל יחד עם זה התא הזה כבר הופך להיות סרטני, אם מחדירים אותו מתחת לאור של חיה, החיה הזאת הופכת בסופו של דבר להיות מלאה בגושים סרטניים. אז מה עושה הקורונה? ראינו כאן נגיפים באופן כללי, מה הם עושים, מה יכולים לעשות? מה עושה הקורונה? הרבה מכם כבר יודעים את הרקע שלו, מסין וכולי, כל דברים האלה, אני לא חוזר, מי שירצה יוכל לחזור בשידור החוזר של ההרצאה, לחזור לשקף הזה ולקרוא את הפרטים. אז איך נראה נגיף הקורונה? מאוד דומה לנגיפים אחרים. מבחוץ הוא נראה כמו כדור, אבל מעל הכדור יש לנו בליטות כאלה, והבליטות האלה כולם זה חלבון בעצם. חלבון, אני אסביר בהמשך מה זה חלבון, אז יש לנו כאן למעשה את הנגיף מהצד השני, כלומר, לא מהצד השני, אחרי שכאילו פתחו אותו לחצי, ואז רואים שוב, החלבון הראשון שקודם כל מקיף אותו, מעטפת של הנגיף. אחר כך יש חלבונים מסוגים שונים שמתבלטים החוצה. הם אלה שעוזרים לנגיף אחר כך להיצמד לתאים של האדם ולהדביק אותם. והנה בתוך החלל הפנימי של הנגיף יש סליל גנטי, סליל שאיתו הנגיף הזה יכול לגרום לתא לייצר עוד נגיפים וככה, כי נגיף לבד אין לו מערכת עיכול, אין לו אפשרות של התרבות וכולי, רק אם הוא חודר לתא הוא מזריק את החומר הגנטי וכך הוא משכפל את עצמו. אז הנה דוגמה מהדמיה, הנה נגיף, פה זה נגיף, למרות שהוא רק מותה, אבל זה נגיף, מה שיש למטה בצבע מין כתום כזה, אני אפילו לא טוב בצבעים, אז זה תא של רירית הנשימה, זה קרום התא בעצם, בקרום התא יש שם את הרצפטורים האלה שהראינו בשקף הקודם, ואז הנגיף מתקרב, ומה קורה? למעשה, הבליטות של הנגיף מתקשרות אל אותו קולטן, ומרגע שיש את ההתקשרות הזו, הנגיף כבר לא עוזב את התא, אי אפשר, התא לא יכול להשתחרר ממנו, ואז הנגיף לאט לאט נכנס, אתם רואים כבר, יש כאן איזושהי מגרעת כזאת שמכניסה את הנגיף לתוך התא, ובהמשך הוא נודד, אמרנו שזה בדרכי הנשימה, פה יש לנו תמונה של הקנה, קנה הנשימה, וההתפצלויות שלו לצינורות נשימה הרבה יותר, דרכי הנשימה יותר צרים ויותר קטנים, ומשני הצדדים זה הריאות שלנו, ולמעשה מה שקורה, הנגיף אוהב לחדור פנימה ולהיכנס עד הסוף, בפנים, ושם הוא מדביק, שם הוא אוהב להדביק, כי שם יש שם גם יותר מהקולטנים בשבילו, אז לכן במחלת הקורונה, המחלה מתמקדת בעומק של הריאות, ואילו בשפעת היא בדרך כלל מתמקדת בדרכי הנשימה העליונות, ולפעמים זה יורד למטה ועושה דלקת ריאות. אז הנה אנחנו מתקדמים, הנה מה שקורה, יש לנו בסוף אותם דרכי הנשימה, יש נודיות,
נודיות זה המקום האחרון ביותר, שבו כשמגיע אוויר מבחוץ עם חמצן, החמצן הזה עובר דרך הדופן של הנודיות, ומגיע לתאים אדומים, והתאים האדומים נושאים את החמצן הזה אל כל הגוף. אז אם הנגיף בא לכאן והוא נכנס והוא מתחיל להתרבות כאן, מה שהוא גורם זה שתהיה כאן דלקת, ואז הנודיות האלה מתמלאות בנוזל דלקת, והן נחסמות, ולכן כשבן אדם נושם הוא מרגיש שהוא לא יכול לנשום עמוק, הסטורציה שלו, כך קוראים לזה, היא נמוכה, ואז יש גם בעיה של קודם כל הנשימה היא לא מספיקה, וגם המעבר החמצן הוא לא טוב, וכך ממש מתמוטט אדם מהמצב הזה שנגיף קורונה הדביק אותו. אבל מה למדנו עם הזמן בקשר לנגיף הקורונה? שהוא מדביק לא רק את הריאות, אלא, הנה, מדביק את הריאות, רואים פה גם את קרום הלב, הוא גם יודע להדביק את העור, את הכליות, את הכבד, את המוח, את קרומי המוח גם כן, את מערכת העיכול וגם את העיניים. מה זה אומר? אז יש אנשים שהראו תסמינים כאלה באיברים שהזכרתי, אבל יש כאלה שלא הראו את התסמינים, אבל לאחר חודש, חודשיים, פתאום יש להם תסמינים, אם זה בקרום המוח, אם זה במעיים, אם זה במקומות אחרים, ואלה הם תסמינים מאוחרים שמשאירים הרבה אנשים נכים בגלל הקורונה הזה. אז הנה כאן אנחנו רואים שוב את הנגיף, אבל הוא בהדמיה אחרת. מה זה הכחולים הקטנים האלה? אלה נוגדנים. ברגע שחודר נגיף כזה לגוף, גם במחלת הקורונה, מערכת החיסון מתגייסת, והיא מתחילה לייצר נוגדנים נגד הנגיף. והנוגדנים האלה בכמויות אדירות. הנוגדנים הם חלבונים בצורה של האות Y באנגלית. כאן. והם נצמדים אל הדופן של הנגיף, כי הנוגדנים נוצרים במיוחד נגד החלבון שעל הנגיף, ואז הם מנטרלים אותו. הנגיף הזה כבר לא יוכל יותר, מה שאתם רואים כאן בלבן זה גם כן הנוגדנים, והם נצמדים לספייקים האלה, לאותם בליטות שיכולות להתקשר אל תא ולהדביק אותו. אז מה שקורה, ונראה את זה כאן בהדמיה, מה שקורה זה כך, הגוף ייצר נוגדנים, הנוגדנים עוטפים את הנגיף, פה באמצע יש לנו נגיף, עם הבליטות שלו, הספייקים האלה שלו, והנגיף הזה עכשיו רוצה להתקדם לתא, ולמטה יש לנו תא, רוצה להתקדם ולהדביק את התא על ידי זה שהוא מתקשר אל הקולטן הזה. אבל אם יש שם נוגדן, הוא לא יכול להתקשר יותר, הנוגדן מנטרל אותו, ואז הנגיף מסתובב בלי לעשות שום דבר. לכן מערכת חיסון טובה יכולה להתגבר על הקורונה, ומה שקורה עם הזמן, כל נגיף, מה שאתם רואים כאן בליטות לבנות קטנות, זה אותם נוגדנים. הבליטות הכחולות זה למעשה הבליטות האורגינליות של הנגיף. אז הנה כאן נגיף ועוד נגיף, הם מסתובבים, הם לא יכולים להדביק את התא, יש לנו תא ברקע, והתא לא מודבק, בגלל שהנוגדנים נטרלו את הנגיף. אבל יותר מזה, הנוגדנים גורמים לנגיפים להיצמד ולהידבק אחד לשני ולהפריע אחד לשני. זה כאילו שפכת להם דבק מגע כזה. ואז כשהם הופכים להיות לגושים גדולים יחסית, של הרבה נגיפים, בא תא בלען, תא של מערכת החיסון שיודע לבלוע, ואז הוא בולע את כל הגוש הזה, ושופך עליו חומרי רעל ומחסל אותו. הנה עוד גוש נוסף. אז לכן, כאשר מערכת החיסון עובדת טוב, היא יכולה לייצר נוגדנים, והנוגדנים ביחד עם תאים אחרים, ישנם תאים קטלניים אחרים שיכולים בעצם להשמיד את הנגיף. אבל מתברר שמה זה אתה אומר לנו, אם יש לאדם מערכת חיסון טובה, אנחנו צריכים לחזק אותה, כי בדרך כלל אם לא נעשה את הצעדים שנראה עכשיו, אז לא נוכל לחזק אותה, וזה אומר שהיא לא תוכל לייצר נוגדנים כמו שאנחנו רוצים, זה אומר שבסופו של דבר גם תאים שצריכים לבלוע, לא יבלעו את הנגיף וכך הלאה וכך הלאה. אז בואו לחזק את מערכת החיסון. ואנחנו עושים את זה בשיטה שפיתחתי שנקראת שיטת הרמת הרפואה המונעת תכליתית. זו שיטה שאתם תוכלו לשמוע עליה, מי שירצה את הפרטים, היא שיטה קלה מאוד להבנה, אבל היא תכליתית. זה אומר לך מה כן לאכול, מה לא לאכול, ויש לך המון דברים לאכול, זה לא שאוסרים עליך הרבה דברים, אלא אתה פשוט מבדיל בין הטוב בין הרע בכל מוצרי המזון שלך. אז ישנו סרטון ביוטיוב שנקרא מדע על הבר אילן, תזונה בריאה, עובדות מדעיות וניפוץ מיתוסים, זה מדבר על שיטת הרמת שפיתחתי. השיטה מבוססת בקצרה ממש, גם על רפואה טבעית שבה קודם כל באופן טבעי, מזונות שונים ומזונות, אבות המזון הנכונים, חומרי הגנה, ויטמינים, משלימי תזונה וכך הלאה. לא להתבלבל עם המילה טבעית.
הרמת זה לא רפואה אלטרנטיבית, זה לא רפואה טבעונית או משהו כזה, לא, היא רפואה שמשתמשת בכוחות של הגוף שלנו, אבל לפי מחקרים מדעיים, לא לפי תיאוריות איך אומרים, ה-60 השנים האחרונות כבר מזמן היו צריכות להשכיח אותם, אז אלה דברים שהם נקבעו על ידי המדע, והם כאלה שהם צריכים להיות מוכרים אפילו על ידי הרפואה המודרנית, כי הרפואה המודרנית היא החלק המרכזי שבכלל של כל הרמת, שיש בה גם את הבדיקות דם הרוטיניות, גם בדיקות גנטיות, בדיקות סקר וכו'. ולזה יש גם נופך של גוף נפש, שנראה אותו בהמשך, שממש חייבים לעשות את כל מה שצריך לעשות, לפי, מכאן קיבלתי השראה, כאן קיבלתי השראה מהרמב"ם, בספר שכתבתי על רפואת הרמב"ם, מבחן המדע בין זמננו, אז רפואת גוף נפש, לשיא הכושר הגופני והנפשי. זוהי הרמת, שוב אפשר לשמוע, כמו שאמרתי בסרטונים אחרים את הפרטים, הרמת נועדה לטפל, למנוע עייפות כרונית, חרדות, השמנה, מחלות לב וכלי דם, מחלות מעיים, ניוון מוחי, אלצהיימר, פוריות, לשפר את הפוריות ועוד. על מה מסתמכת הרמת? לא על תיאוריות ולא על דעות וכולי, אלא על מאמרים מדעיים שבאים מ-30 פלוס עיתוני מדע, כתבי עת מדעיים בנושאים של תזונה, תזונה קלינית, תזונה אונקולוגית. אני פיתחתי את הדברים האלה בעיקר כשהייתי באוניברסיטת שיקגו, בין השנים 84 ל-96, לא מרצוני נשארתי שם, מי שמכיר את הרקע שלי יודע את זה, אבל עם הזמן פשוט מה שקרה זה שהיו הרבה חולי סרטן שטיפלנו בהם, וברוך השם עזרנו להם להתרפא, והם לא ידעו מה לאכול, ואני למדתי את הנושא הזה, עבדה איתי תזונאית מהטובות ביותר בעולם שהיו אז, וממנה למדתי את הכל, זה נקרא תזונה אונקולוגית, תזונה לחולי סרטן, אבל יחד עם זה, גם כן השלמתי את הידע לגבי הנושא של תזונה קלינית, כלומר לגבי מצבים רפואיים שונים, וגם תזונה מונעת, כלומר גם לאדם הבריא, התזונה מתאימה לו. מה יש ברמת, מה הם העקרונות? שני עקרונות חשובים. העיקרון הראשון זה אספקת אבות המזון, שאנחנו נספק ונדע בדיוק מה אנחנו מספקים לאדם מבחינת אבות המזון. אבות המזון זה פחמימות, שמנים וחלבונים. והנקודה השנייה היא לספק לגוף חומרי הגנה כל הזמן. מאיפה באים חומרי הגנה? הם באים מהמזונות שלנו, בעיקר מהירקות ומהפירות שלנו, מהתבלינים שלנו, ואלה מספקים גם ויטמינים, גם מינרלים, ועוד חומרי רפואה נפלאים שנקראים פוליפנולים, קרוטינואידים וכך הלאה. אבל בואו, אני יודע שאתם כבר עייפים מכל המושגים, בואו ניתן לכם את הצ'ופר, כי אני לא ארחיב את הנושא בחלק השני, אלא קצת על החלק הראשון. אז בחלק השני, תארו לעצמכם שאתם אוכלים כל יום פלפל מתוק, גמבה, אבל בצבעים שונים. מה עשיתם פה? בפלפל יש כמות עצומה של ויטמינים, בעיקר ויטמין C. בפלפל יש כמות עצומה של חומרי רפואה, אותם פוליפנולים קרוטינואידים, אבל אלה באים בצבעים שונים. אם אנחנו נאכל בצבעים שונים את הפלפלים בצבעים שונים, אז נקבל כל צבע זה חומר מרפא או חומרי מרפא מקבוצה אחרת, חלקם לטיפול בלב, חלקם למוח, חלקם לכל השלד וכו'. שוב, באחת ההרצאות שלי תוכלו לראות שם את הפירוט, בהרצאה הזאת שהצעתי לכם, אבל גם בהרצאות אחרות. אז אכן, אכילת פלפלים, אז זה כבר הטיפ הראשון, בקלות, אבל אחר כך גם כן יש לנו גם ירקות אחרים, כל הירקות העליים שישנם, אם זה גם כן פטרוזיליה וכו', סלרי וכו', כל אלה מספקים ויטמינים, מינרלים וחומרי הגנה. אז בואו נחזור לעיקרון שלנו, אז אנחנו רוצים ברמת, מלבד מה שהזכרתי לפני כן, לספק את אבות המזון, יש לנו פחמימות, שמנים וחלבונים, ואני אסביר לגבי כל דבר בצורה יסודית. הרמת למעשה קצת, איך אומרים, לא מרוצה ממה שקוראים תזונה ים תיכונית. כולם מדברים על תזונה ים תיכונית, כמה היא טובה ובגללה אנשים חיים יותר באגן הים התיכון, ולמעשה מתברר שכ-20 מדינות ששוכנות על אגן הים התיכון, לאף אחד אין תזונה דומה למשל בתזונה של האחרת. אז ממה אתה מתלהב? ולא רק זה, אלא שגם בכל עיר, אם אתה לוקח באיטליה, אז עיר שנמצאת במרכז איטליה, הם צורכים יותר בשר, ועיר שנמצאת בחוף יותר דגים. אז יש לנו בעיה שאתה אפילו בתוך אותה מדינה, אין לך אותה תזונה. אז הכללים של התזונה הים תיכונית הם יותר מדי מלאכותיים, הם לא תכליתיים. אז לכן אנחנו מכניסים
ותוכלו לעיין כאן לראות את ההבדל העצום בין תזונת הרמ"ט לבין תזונה ים תיכונית. זה מבוסס על עקרונות מסוימים של התזונה ים תיכונית, אבל יש הקפדה על איכות ומינונים של אבות המזון, איזה שמנים לקחת והכל. מיד נדגים ממש בקצרה. מי שרוצה שיקרא את זה בזמן שהוא צופה בסרטון. חשוב לדעת שהמידע הרקע להרצאה הזאת והרצאות אחרות נמצא באתר שלי. האתר שלי נקרא רותם מכוני מחקר. אם תכתבו בגוגל רותם פרופסור חיים גמליאל, אתם תגיעו לאתר, ושם באתר יש מדור שנקרא קישורים מומלצים. בקישורים מומלצים תוכלו למצוא המון מידע על שיטת הרמ"ט. ולא רק זה, אלא שאם אנחנו ניקח, יש דף סיכום שאומר איך באמת, איזה דברים אני צריך לקחת מבחינת פחמימות, חלבונים, שומנים בתזונה כדי להגיע לשיא הכושר הגופני והנפשי. וגם כן אם אנחנו לוקחים, אפשר גם כן להכין תפריט יומי, יש תפריט יומי לדוגמה. ובסופו של דבר, אחת הטבלאות החשובות ביותר זה טבלת מזונות דלי סוכר ועמילן, כי הבעיה העיקרית שלנו היא שאנחנו צורכים יותר מדי סוכרים ועמילנים שהופכים לשומנים בגוף שלנו, ומדכאים את מערכת החיסון, וגורמים לנו לבעיות נפשיות. אז חייבים לעשות כאן את הקביעה של כמות, כמה מותר לך לקחת מהפחמימות. אז יש גם כן את הפירמידה של המזונות, העינו מי שרוצה, הנה כאן התפריט היומי לדוגמה, תפריט של 1,800 קלוריות ליום, ואתה יכול לאכול 6 ארוחות ביום ולסבוע ולהיות שבע כל הזמן, אבל יחד עם זה אתה מכניס לגוף את הדברים הנכונים, וגם כן הדברים שיתנו לך אנרגיה גופנית ונפשית בצורה הטובה ביותר. כך גם בספר שלי, רפואת הרמב"ם, מבחן המדע בן זמננו, הספר עצמו עוסק באמת ברפואת המדע, הוא לא מביא את הרמ"ט כמו שהיא, אבל מתוך רפואת הרמב"ם אפשר לקבל עקרונות, חלקם לא נכונים לימינו, צריך להבין את זה, אבל חלקם נכונים לימינו והם חשובים מאוד. אם אנחנו נמשיך, יש גם את הקורסים לאלה שרוצים, כי תמיד שואלים אותי, איפה אתה מלמד את הדברים האלה? זה בבר אילן, אני רכז האקדמי של אותם לימודים בתחום החינוך לבריאות ואורח חיים בריא, אז גם זה, אם מחפשים, אז פרופסור חיים גמליאל, אוניברסיטת בר אילן, ואתם תוכלו למצוא שם את רשימת הקורסים, ואיך ליצור קשר עם, לי אין קשר לא להרשמה, לא לשום דבר, יש מזכירות שעושה את כל זה. אז מי שרוצה להרחיב ידע, יש את הקורסים, יש קורס בסיסי, יש קורס מתקדם, לאחר מכן קורס תעודה אפילו, שהאדם שמסיים את הקורס השלישי, הוא יכול כבר להתחיל ללוות אנשים, ובעיקרון גם כן להיות מדריך של אנשים, מדריך אישי או מדריך של קבוצות, לשיפור התזונה, ולהגיע למצב של תזונה תכליתית, תזונה תכליתית. אז אם נכנסו עכשיו אותם גורמים עוינים, אז כדאי שתדעו קודם כל יש לי תצהיר פה, שאני לא קיבלתי אגורה אחת מאף יצרנית של תרופות, מגורמים מסחריים כלשהם וכו'. אני מממן בעצמי את כל מה שיש לי, ואין לי הרבה מינוסים בבנק, יש לי בלי עין הרע, אבל אני מממן את הכל, ולא שום גוף ציבורי או מסחרי וכך הלאה. ורק כדאי שתדעו, ואני מביא כאן את התצהיר הזה, למה? כי לפחות יש אנשים שרוצים לעזור לי בזה, שאם אתה מוציא עליי שם רע, אתה מסכן את עצמך בתביעת דיבה בגובה עצום. אז אני מציע שתצאו מהאתר הזה, כי יש לי חבר שהוא מומחה לסייבר, ויש לו חברה כזאת, שהיא מאתרת אתכם על ידי ה-IP שלכם, על ידי איכון של הטלפון שלכם וכו', והרשימה מועברת למשטרה, ולאחר מכן גם כן לבית הדין. אז נמשיך בהרצאה. איך נחזק באמת את מערכת החיסון הזאת? אמרנו שנכנס נגיף, והגוף צריך לייצר נגדו נוגדנים, אבל לפעמים זה לא קורה. לפעמים אדם כזה קורס, ולא מצליח לעמוד במחלת הקורונה. אז מה הדברים הבסיסיים שצריך לעשות כדי לחזק את מערכת החיסון? ומי שחושב שאני הזנחתי את הפחמימות, השומנים והחלבונים, לא, לא, לא. בגלל שאני עומד לפרט אותם, לכן הפסקתי שם ואני ממשיך מיד. נצל את האתנחתא הזאת. אז העקרונות רשומים כאן, תזונה דלת עמילן ופחמימות פשוטות, תזונה עתירת חלבונים מלאים, תזונה שיש בה שמנים טובים, מיד דוגמה לכל דבר. פירות וירקות בשלל צבעים, אמרתי, אני לא יהיה זמן לפרט, וגם כן משקאות צמחי מרפא ועיקר תה ירוק.
יש גם כן משלימי תזונה, אבל עליהם אתם תשמעו בהרצאה אחרת, כי שוב, לא יהיה לנו זמן, אבל גם הדברים, קודם כל אני מתבסס על השינויים בתזונה שלנו. אז מערכת החיסון, תזונה נכונה, אם אנחנו, ואגב, אותה תזונה, ולמה אני מביא את זה בצורה הזאת? כי בדיוק אותה תזונה שתחזק את מערכת החיסון, זוהי אותה תזונה שגם כן תשפר את מצב המוח שלנו, איזון ביוכימי של המוח, והצעדים התכליתיים שאני אפרט, הם גם לחיזוק מערכת החיסון, וגם לחיזוק של המוח ותפקודי המוח, כי, אני אומר את זה בהרצאות שונות, מערכת החיסון, המערכת העצבים ומערכת הורמונלית הן קשורות אחת לשנייה וכאילו שהן היו יחידה אחת, לכן השפעה על אחת משפיעה גם כן על האחרות, אז לכן כאן בפרטים שנדבר בעיקר איזון ביוכימי של המוח, כלומר שהמוח ייצר את החומרים הטבעיים שהוא מייצר, מי ששמע על מתווכים עצביים, סרוטונין, דופמין וכו', שייצר אותם בצורה נכונה. אם הוא מייצר בצורה נכונה, אז אין את אותם הורמונים האחרים שהם גורמים לעקה, לדיכאון וכך הלאה. יש יותר הגברה של הורמוני הרוגע, השלווה, השובע, השמחה וכך הלאה. בתזונה הזאת גם כן שיפור מצב הרוח ובריאות המוח, שיפור הזיכרון, הלמידה, ההתנהגות, מניעת תהליכי ניוון וחולי, וכאן נקודה חשובה מאוד. הרבה מאיתנו למעשה חושבים שהם מתנהלים בסדר והכל בסדר, אבל קורה להם, לפעמים עובר הרבה זמן עד שהם מקבלים את התובנה של מעשה מערכת הזיכרון, או כל אותה מערכת במוח שדואגת לזיכרון, הולכת ויורדת בפעילות שלה וביעילות שלה. אז כדי למנוע תהליכי ניוון וחולי, כמו סטניליות, דמנציה ואלצהיימר. אז הנה זה כאן, ואנחנו מתחילים שוב עם הפחמימות שהכרנו לפני כן. אז פחמימות זה מרכיב במזון שלנו, שיש לו סוכרים פשוטים או מורכבים יותר, שכאשר אדם אוכל פחמימות, הסוכרים משתחררים לדם ונותנים לאדם אנרגיה, אנרגיה לנשום, גם לנשום צריך אנרגיה, אנרגיה לחשוב, אנרגיה ללכת, אנרגיה לפעול. אז פחמימות אתה צריך, אתה לא יכול, כל אלה שעושים דיאטה בלי פחמימות, הם חוטאים לגוף שלהם ולתורת התזונה הנכונה, כי הגוף חייב פחמימות. השאלה היא אם אתה לוקח פחמימות טובות או רעות, אז בוא לגבי הפחמימות, באתר יש טבלה, אותה טבלה שאמרתי, שבה רק אם נעשה את השינוי שכתוב כאן בטבלה, כבר נראה הבדל שמיים וארץ. השינוי, לפני שאני מפרט, השינוי נועד לתת לגוף פחמימות שהן לא כל כך פשוטות כמו סוכר וכמו עמילן, אלא הן מורכבות יותר, ולוקח למערכת העיכול שלנו יותר זמן לעכל אותם, והיא משחררת את הסוכר שבהם, יש בהם סוכר, אבל היא משחררת את הסוכר לאט לאט. אחת הדוגמאות הקלאסיות זה, אם אתה אוכל לחם חיטה, בלחם חיטה תוך חצי שעה, כל הפחמימות או העמילן שיש בחיטה, עובר לזרם הדם כסוכר, ואז הוא משבש את הסוכר בדם, מעלה את שומני הדם ועוד ועוד. במקום זה, אנחנו ניקח לחם שיפון, לחם סעורים, שיבולת שועל, או השילוב ביניהם, כל הלחמים האלה, ובעיקר לחם של סעורים, לחם הסעורים, לא מעלים את הסוכר בדם, משתחררים לאט לאט, ונותנים, ולא מייצרים שומנים בדם, ולמעשה נותנים אנרגיה להרבה זמן, הרבה יותר מאשר לחם לבן, אפילו אם הוא לחם חיטה, אפילו אם הוא מלא, לא לבן. גם המלא הוא אותו דבר, בחיטה זה אותו דבר כמו הקמח הלבן, קמח לבן לעומת קמח מלא, קמח מלא מכיל יותר מהקליפות והסובין של החיטה, וחושבים עד היום במשרד הבריאות וגורמים שונים, חושבים שלחם חיטה מלא הוא יותר טוב, והוא לא יותר טוב כי הוא מעלה את הסוכר מהר מאוד בדם. אותו דבר גם לגבי אורז, אורז לבן תמיד הוא מכיל המון עמילן, אבל גם אם תיקח אורז שהוא לא לבן, או אורז עם קליפות, אורז מלא מה שנקרא, רמת הסוכר תשתבש, זה מעלה את רמת הסוכר מאוד בדם, ובמקום האורז אנחנו נלמד לאכול קינוע, שהיום מבשלים אותה במאות מתכונים מדהימים, כמו האורז, ואפילו הרבה יותר טעים מהאורז, כנ"ל לגבי קטניות. קטניות יש בהן פחמימות, אבל כאלה פחמימות מורכבות קוראים להן, משתחררות לאט ולא מצטברות בדם לשבש את הסוכר בדם. כשתעברו על זה תראו שגם תפוחי אדמה, לא.
בטטות כן, תמרים לא, שזיפים כהים כן, דגני בוקר ודאי וודאי שלא, כי זה הכל סוכר. במקום זה נאכל גרנולה שבא משיבולת שועל, ללא סוכר, ללא דבש, יש אמצעים להמתקה שהם טבעיים והם בהחלט טובים מאוד וכולי. אז זו הטבלה הזאת, ויש עכשיו בזמן האחרון, זאת אומרת בשנתיים האחרונות, חברת המקור הצליחה להוציא לחם שעורה לפי המתווה שלי, ולמעשה בימים הקרובים יחזור הייצור עם נפח גדול של לחם שעורה, כמו שהיה לפני הקורונה. בתקופות הקורונה היו קצת קשיים, עכשיו החברה התגברה על הקשיים האלה, והיא תתחיל לשווק את הלחם הזה, שהוא הלחם הטוב ביותר, הכי פחות משבש את הסוכר בדם. למי שירצה שיקרא כאן את השקף הזה, אבל זה השקף שמציין את המדד הגליקמי, את כמה מהר מוצר מזון מעלה את הסוכר בדם. אז רואים שלחם מחיטה רגילה או מחיטה מלאה, שניהם מעלים את הסוכר כל כך גבוה וכל כך מהר, זה נקרא אינדקס גליקמי גבוה. לשים לב שגם לחם כוסמין, כוסמין זה מין חיטין, זה לא לחם יותר בריא, לא לחשוב כך, זה אותו דבר כמו חיטה, ולמעשה יש לנו כאן גם כן עלייה של סוכר מדהימה. יש למעשה 3 סוגי דגנים שהם טובים יותר, ואיתם צריך להחליף את הלחם חיטה, בדגנים האלה שיפון, שיבולת שועל ושעורה, ורואים ששעורה משבשת הכי פחות את הסוכר בדם, ולכן אמרתי שהרכיב הטוב ביותר שניתן להוסיף לתזונה שלנו, שייתן גם הרבה אנרגיה גופנית ונפשית, וגם כן ייצוב של הייצור של המתווכים העצביים, דופמין, סרוטונין וכך הלאה. אם אתה לוקח מזון שמשתחרר לאט לאט, גם במוח יהיה לך רמה קבועה וטובה של אותם מרכיבים שחשובים לשקט, לשלווה, לרוגע וכך הלאה. רק רגע, סליחה, אני הלכתי הפוך. עכשיו, זה היה לגבי פחמימות, אז צריך פחמימות טובות ובצורה תכליתית. ומי שכבר נכנס קצת לפרטים, אז לא יותר מאשר 150 גרם של פחמימות ליום לאדם, וזה לא שאתה שוקל את כל הפרוסה לחם, אלא רק כמה פחמימות יש באותה פרוסת לחם וכך הלאה. אוקיי, מי שהבין, מי שלא, אז שוב, בסרטון או סרטים אחרים שבהם נתתי פירוט, אפשר ללמוד את הכל. שמנים טובים, עוד מרכיב שאתה חייב כדי לחזק את מערכת החיסון, וגם כדי לייצב את מערכת העצבים שלנו, את המוח וכולי. מפתיע שבשמנים שהם חשובים למוח שלנו, וגם למערכת החיסון, במקום ראשון זה הביצה, זה הכולסטרול, כי כולסטרול זה דבר בריא וחשוב וקריטי למערכות האלה של הגוף. ביצה או 2 ליום. שומן רווי, חייבים שומן רווי. שומן רווי, כמו שבא מחמאה, זה שומן רווי עם הרכב יוצא מן הכלל, וההרכב הזה הוא שונה משומן רווי שפוסלים אותו בגלל זה שהוא משפיע על ההיצרות של כלי דם. שומן הרווי שנמצא בחמאה לא גורם את זה, יש בה גם מרכיב נוסף, שוב, מי שרוצה יוכל ללמוד על זה בסרטונים האחרים. אני אומר את זה למה? כי לפעמים אומרים, הוא סתם קבע לעצמו, לא קבעתי, יהיו לכם שם את כל ההוכחות מדוע חמאה לא משבשת, לא גורמת לטרשת עורקים, ואילו שמנים אחרים שהם אפילו צמחיים הם כן גורמים לזה. אומגה 9 זה מה שבא משמן הזית, 2 כפות של שמן זית ליום, שכחתי לומר ליום 2 כפות של חמאה, ועוד 2 כפות של שמן זית, ואומגה 3 שבא מדגים, או לאכול דגים, אבל צריך לאכול דגים כמעט כל יום, או פשוט יש היום את האומגה 3 שנמכר בבתי טבע, אומגה 3 שהמטרה שלו היא ממש לגרום גם לרפא תהליכים במוח, וגם במערכת החיסון, אבל גם בסופו של דבר לתת לנו רכיב של המוח שנקרא DHEA. אז יש לנו גם כן טבלה שמופיעה באתר, טבלה של השמנים הטובים, ואנחנו רואים שבשמנים האלה יש את הרשימה של השמנים הטובים, כולל אם זה חמאה, כולל אם זה שמן דקלים, שמן אבוקדו ועוד, כל אלה שמנים שהם טובים, שהם א', לא מתפרקים מהר מדי, וב' הם גם כן לא מספקים מרכיב שלילי שנקרא אומגה 6, שקיים בשמנים צמחיים. אם לוקחים שמנים צמחיים כמו תירס, סויה,
חמניות אפילו וכל אלה, יש בהם הרבה מרכיב שלילי שנקרא אומגה 6. בשמנים האלה שרשומים כאן יש יותר אומגה 9 ונקודת עישון יותר גבוהה, אפשר לכן גם לבשל איתם וכך הלאה. הרכיב השלישי, ופה קצת נתעכב יותר, חלבונים. חלבונים שנמצאים במזונות שלנו, חלבונים שהם למעשה רכיב שנבנה על ידי מה שנקרא חומצות אמינו, חומצות אמינו שהתקבלו ממזונות שונים, מתחברות יחד ליצור שרשרת מחרוזים שונים, וכל שרשרת כזו שהיא נקראת למעשה חלבון, יש לה מבנה מאוד מאוד מדויק ומאוד מאוד מיוחד. למשל האינסולין שמופרש על ידי הלבלב הוא חלבון גדול, אבל המבנה שלו, המבנה של החרוזים שלו, חומצות האמינו הוא מדויק ביותר. ואז משרשרת ארוכה של חרוזים, הכבד יוצר לנו חלבונים שונים, כאן דגם של שרשרת האנזים ליזוזים, אז כאן רואים שיש גם שרשרת ישרה, אבל גם יש לה אזורים של התחברות, ויש גם קיפולים משניים של השרשרת כדי לתת לחלבון הזה מבנה מיוחד. עד כאן זה היה ממש מעט על מבנה החלבון, אבל כאן מה התפקידים של החלבונים? יש אין סוף תפקידים לחלבונים. רשמתי כאן רק מעטים מהם. החלבונים האלה כשנכנסים לגוף, הם מחזקים את מערכת החיסון, מיד נראה איך. הם בונים לנו את השלד ואת השרירים. מפתיע לומר שחלבונים בונים לנו את השלד, את העצמות, יותר טוב אפילו מהסידן. למה? כי החלבונים זה התשתית של העצם. אחר כך בא הסידן ונכנס. אז לכן מי שרוצה לבנות עצם, אז הוא צריך חלבונים, לשפר את הכמות של החלבונים שהוא צורך, וכמובן כולנו יודעים שחלבונים בונים שרירים, וזה חשוב. אנחנו לא באים כאן רק להיות בדי בילדרס, כאלה שרוצים לנפח את הגוף שלנו עם שרירים, אלא רק אנחנו רוצים בסופו של דבר לוודא שלא תהיה ירידה בנפח השרירים. סרקופניה, שזו מחלה כזאת. אז כל אדם צריך בין גרם לגרם וחצי של חלבון כל יום, ואם אנחנו לוקחים למשל קופסה של טונה, שיש בה 100 גרם טונה, אז יש שם רק 20-25 גרם של חלבון. זה לא כל הקופסת טונה זה חלבון, אלא רק רבע ממנה. גם בסטייק של 100 גרם, יש רק 20 ומשהו גרם של חלבון. אז מאוד קשה להגיע, אם אדם הוא שוקל 70 קילו, והוא צריך בסביבות 90 גרם של חלבון ליום, אז זה קשה לו לספק את זה, הוא צריך לאכול 4-5 קופסאות טונה, או במקום כמה קופסאות לאכול סטייק כל יום, לאכול דגים ולאכול ביצים ולאכול גבינות קשות, אז זה לא פשוט. אז המקורות הטובים ביותר, זה אומנם בשר, אם הוא בא מבקר, מעוף, גם ביצים, שזה לא שייך לבשר, דגים, טונה, מקרל, מוצרי חלב, גבינות קשות, לזכור, הגבינות הקשות מכילות כמות גדולה ויפה של חלבון. אנשים חושבים שזה כמו חלב, שבחלב אין הרבה חלבון, לא. בגבינה יש ריכוז פנטסטי של חלבון, אבל גם יש אפשרות לקבל חלבון ממזון צמחי, סויה, קינוע, קוסמת. אז כאן פחות או יותר לגבי המקורות, רק לראות גבינה צהובה למשל, אם אני לוקח גבינה צהובה, יש בה למעשה חלבון בין 24-30% של חלבון, הרבה סידן, מינרלים שונים וגם שומן בריא. שומן רווי מאוד דומה לשומן שנמצא בחמאה. אז, אבל כמה שאנשים מתאמצים, הם מתעייפים בסוף, ואז יוצא שהם לא צורכים מספיק חלבון, וזו בעיה וזה חבל. אז לכן אנחנו מכניסים את הנושא הזה של אבקת חלבון, זה אבקה של חלבון שנוצר מהגיבון, תהליך הגיבון של גבינות, ומהמים שיוצאים, למעשה מתקבלים אותם חלבונים נקיים, קצרים וטובים, זה בא באבקה בתוך מיכל, לוקחים כף מדידה, מוסיפים את זה כף מדידה, מוסיפים את זה ל-200 cc של מים, מערבבים, והנה יש לנו שייק של חלבון, שעוזר לנו להשלים את מכסת החלבון שאנחנו צריכים. מתברר שאותם מרכיבים של החלבון, מה שנקרא עם חומצות אמינו, הם משפיעים מאוד מאוד על יכולת המנטלית שלנו. מחקרים הראו שילדים שיש להם בעיות קשב וריכוז, ילדים מבוגרים, אם הם צורכים חלבונים, החלבונים מתפרקים לחומצות אמינו, ואלה מייצרים במוח שלהם מתווכים עצביים כמו דופמין וסרוטונין. הדוגמה הזאת של הקשב וריכוז,
שבדרך כלל נותנים תרופה שנקראת ריטלין, זו בעיה, ריטלין זה תרופה טובה, אבל תופעות לוואי ובעיות, אבל התרופה הזאת עוזרת להעלות את רמת ההורמונים או המתווכים עצביים שנקראים סרוטונין, שזה אמרנו זה לרוגע, לסובה וכולי, ודופמין שזה יותר מיקוד, ככה שילד עם בעיות קשב וריכוז פתאום הופך להיות יותר מרוכז בלימודים ומצליח. מה קורה? כשאתה נותן לאדם חלבון, הוא יכול לעשות את העבודה של הריטלין, כי בתוך החלבון יש מרכיב שנקרא טריפטופן וגם טירוזין, טריפטופן ייצר במוח סרוטונין, וטירוזין מייצר במוח דופמין. אז לכן גם את זה אפשר לעשות, לא אצל כל הילדים אפשר לקבל את זה, יש פשוט בדיקות שעושים כדי לראות אם באמת הילד חייב ריטלין, ואז אין בעיה, אם הוא חייב, הוא חייב. חייבים לתת את זה כדי שהוא בהחלט יתקדם בלימודים ובחיים בכלל. בספר שלי על רפואת הרמב"ם, בנספח 5, יש את כל מה שצריכים לדעת על החלבונים, והפעולות של החלבונים, מה הם עושים בגוף שלנו. צריך את הכמות הזאת של חלבונים בלי לחשוש, זה לא גורם נזק לכליות וכולי, רק למי שיש לו ממש, כליות לא מתפקדות, אז זה בעיה. גם אז אסור לו אפילו מים, הוא צריך לשתות מים בכמות מדודה. אז יש בתוך החלבון הזה, אם נניח הם לוקחים אבקת חלבון של מי גבינה, אז באבקת החלבון יש ריכוז גבוה, כי אבקת החלבון זה ריכוז של חלבונים שבאים מהחלב, אז יש שם ריכוז גבוה של חומרי רפואה יוצאים מן הכלל, מי שיש לו את הספר שיעיין שם בנספח, ויראה כל אחד מהם איזה חומרי רפואה מדהימים. אבל אני רוצה להזכיר דווקא בהקשר של ימינו, חומר שנקרא לקטופרין, שבכף מדידה של חלבון, של אבקת חלבון, אתה יכול לקבל בממוצע 2 גרם של לקטופרין. זה כמות פנטסטית של אותו חומר שנקרא לקטופרין. למה? כי מחקרים מראים שלקטופרין הוא נגד סרטן וקורונה, ובסרטן מחקרים שנעשו הוכיחו את הפעילות שלו, בקורונה זה ממש מידע טרי, לא ידענו את זה לפני כן, שלקטופרין משמש נגד קורונה, נגד התפתחות הנגיף, נגד הדבקה של הנגיף, ונגד התפתחות של המחלות שמתלוות לזה, מחלות דלקת של דרכי הנשימה וכך הלאה. הנה זה כאן מלפני כ3 חודשים הפרסום הזה, ובעצם בהחלט יש כבר הרבה פרסומים, הפרסומים הולכים ומתרבים בנושא הזה של לקטופרין. אז צריכת אבקת חלבון למעשה תורמת לך גם כן מרכיב פנטסטי נגד הקורונה, לקטופרין. ואבקת חלבון נזכיר, יש כמות כמו של 20 גרם בכף מדידה ליום עושה נפלאות. היום אנחנו אומרים עדיף שזה יהיה 30 גרם, כי ב-30 גרם יש יותר פעילות, זה נותן יותר פעילות אפקטיבית מאשר 20 גרם, ויש לזה איזושהי סיבה שאני כרגע לא יכול לפרט. בקיצור, הדברים האלה שהזכרתי כאן לגבי הנושא של החיסון, אני אומר כרגע את הפרטים לגבי החיסון החדש, ובזה נסיים, כי הזמן ממש רץ. אז המידע לגבי החיסונים וסתירה של כל מיני שקרים וכל מיני דברים אחרים מופיע באתר שלי ושתי כתבות לפחות, אם לא 3, לגבי הנושא של החיסונים, מורה נבוכי החיסונים. אני עונה כמעט על כל טענה נגד החיסונים ומסביר מדוע החיסונים הם בטוחים היום וטובים. החיסונים למעשה חיסלו 14 מחלות נוראיות שהשמידו רבע מהעולם. במאה האחרונה 14 מחלות ומגפות שהשמידו את העולם, ואמרו לא, אלה שנגד החיסונים אמרו לא, אנחנו ניתן לאנשים להתחסן באופן טבעי ואז המחלה תיעלם, וזה לא קרה. בכל המחלות שמוזכרות כאן לא קרה אפילו פעם אחת שהחיסון של העדר או החיסון של הקהל הטבעי עצר את המחלה. רק כשהופיעו חיסונים לכל אחת מהמחלות האלה, רק אז המחלות האלה הושמדו. אז מה קורה בחיסון? החיסון הזה שאנחנו אמורים לקבל, וממש בקצרה, אני אסביר את זה כאן. כאשר מקבלים את החיסון, למעשה מזריקים לנו את אותו תכשיר שיש בו את מרכיב החיסון. מרכיב החיסון הוא למעשה מה שנקרא חלקיק שומני שבתוכו יש עותק של תוכנה. והעותק של התוכנה הזו יכול לייצר מרכיב של הנגיף, ותראו מה קורה. כאשר אותו מרכיב של הנגיף, אותו עותק של התוכנה, חודר לתוך תא השריר,
או למעשה גם כן במה שנקרא בלוטת לימפה, למעשה מה שקורה הוא מגרה לייצור של הרבה תאים שהם נגד הווירוס, וגם כן מייצרים תאים אחרים שמייצרים נוגדנים. כלומר זה עובד בשני זרועות, הוא גורם לכך שהגוף, מערכת החיסון תייצר גם הרבה תאים של מערכת החיסון, שהמספר שלהם יעלה, אבל גם כן לגרום לכך שתאים מסוימים יתחילו לייצר נוגדנים. אז אלה תאים שמה שנקראים תאי B, תאי T וכולי, אלה כל אחד יש לו תפקיד אחר בהשמדת הגורם הפולש, אבל יש לנו תאים שהם למעשה תאים שהופכים להיות תאים שמייצרים נוגדנים, ואז במקום להיות תאים עגולים, הם בדרך כלל תאים עגולים בצורה מאוד דומה לצורה הזאת, ואז התאים האלה הופכים להיות עם כאלה עם הרבה בועיות. מה יש בתוך הבועיות האלה? נוגדנים. והנוגדנים האלה מופרשים החוצה. רק באמצעות מיקרוסקופ סורק יכולתי לראות את הדברים האלה או לתאר אותם, תיארתי אותם בספרות במאמר מיוחד, ולמעשה אם אנחנו מסתכלים, למעשה השאלה אם חיסון הוא מוצלח או לא, הייתה יכולה לענות מיד אם אנחנו רואים אצל האדם ריבוי של תאי פלזמה. אבל היום אין לי נגישות למיקרוסקופ סורק הזה, לכן לא יכול לעשות את זה, אבל אנחנו סומכים על כך שיהיה לנו בדיקות סרולוגיות שמראות אם יש נוגדנים. אמרתי בתחילת ההרצאה שכבר רואים שהמחוסנים מקבלים את הנוגדנים, למעשה בסופו של דבר, כמו שאומר חתן פרס נובל על החקר של אותה מולקולה שנקראת RNA, הוא אומר שרק החיסון יחסל את הקורונה. הוא זכה בשנת 2006 בפרס נובל על תיאור אותו מרכיב, ואני אתן לכם כאן כמה מילים על אותו המנגנון של הפעולה של החיסון, כדי שתראו שהוא לא מסוכן, אלא הוא באמת יכול לעשות עבודה בצורה בטוחה ומאוד מאוד יעילה, כמו שהיינו עד כאן. אז הרבה מדברים על החיסון בלי שקראו את המאמר הבסיסי ביותר שמתאר מהו מנגנון הפעולה של החיסון הזה. חייבים לקרוא את זה, חייבים להבין מה כן ומה לא. ובסופו של דבר יש לנו את הטענה הראשונית שאומרים שזו שיטה חדשה ושלא ניסו אותה, זה לא נכון. זה כאן על רצף הזמן, כבר משנת 1961 ידעו וגילו ופרסמו את הנושא של ה-mRNA הזה, עם הזמן התחילו להשתמש בו גם כן להחדרה של חומרים שונים לתוך גוף של חיות מעבדה. אני רציתי בשלב הזה, כשהייתי באוניברסיטת שיקגו, להשתמש בשיטה הזאת כדי לטפל בלוקמיות, סרטן הדם, אבל זה לא יצא, כי אחרי זה ב-96 למעשה חזרנו לארץ ולא המשכתי, כי בארץ לא היה לי מיקרוסקופ סורק יותר. וככה עד ימינו המחקרים הם רבים על השיטה הזאת, זה לא משהו חדש, אבל זה בצורה הזאת שזה מוצג כדבר שמעורר את מערכת החיסון, זה בהחלט דבר שהוא בעיקרון מראה יעילות מאוד מאוד טובה וגם בטיחות. אז הנה קודם כל נדבר על משהו שנקרא דוגמה מרכזית של הביולוגיה. יש דבר ברור וידוע לכולם, שיש לנו את החומר התורשתי בתוך גרעין התא. יש מנגנון שמעתיק ממנו קטעים שקוראים להם RNA, וה-RNA הזה יוצא מתוך גרעין התא, הולך לתוך החלק המימי של התא, מה שנקרא הפלזמה של התא, ושם הוא עובר תרגום לחלבון, הוא מייצר חלבון. בנושא שלנו, לא נגענו לא ב-DNA, לא כלום, אלא נתנו רק איזה עותק כזה של אותו RNA, שזה עותק של תוכנה, שמייצר חלבון של הנגיף. במילה או שתיים, יש לנו ב-DNA, בחומר התורשתי, אפשרות לעשות העתקה של התוכנה. בואו נקרא לה תוכנה, כי ה-DNA זה תוכנה. תוכנה לייצור אינסולין, תוכנה לייצר המוגלובין, תוכנה לייצר חלבונים שונים, תוכנה לייצר את כל האנזימים שפרקים לנו את המזון, ועוד ועוד. אז הנה יש מנגנון שעושה קודם כל העתקה של אותה תוכנה, ואז הולך למה שנקרא מולקולה נפרדת לגמרי שיוצאת מהגרעין של התא, והמולקולה הזו משייטת בתוך הפלזמה של התא, עד שהיא פוגשת את ידידינו הריבוזומים. מה זה ריבוזומים? זה גופים שיודעים לתרגם תוכנה לייצור של חלבון. אמרנו שחלבון זה חרוזים, שבחרוזים האלה יש חומצות אמינו והם צריכים להיות בסדר מסוים, קבוע. אז הנה אותו ריבוזום קורא במסנג'ר RNA הזה, הוא קורא את התוכנה, ואז התוכנה אומרת לו, עכשיו תשים לי את החרוז מספר 23, עכשיו תשים חרוז מספר 22, עכשיו 21,
עכשיו חלול מספר 8, וכך הלאה. אם לא יהיה סדר מופתי, לא ייווצר אותו חלבון חשוב, כמו למשל אותו אינסולין שדיברנו עליו. על המנגנון הזה של תרגום תוכנה לייצור של חלבונים, שזה הדוגמה המרכזית, זה הבסיס של כל מדעי הביולוגיה, ואני אגיד גם כן למה, קיבלה על זה פרס נובל עדה יונת, על הריבוזומים ועל איך שמתרגמים את הדבר הזה. מה זה הדוגמה הבסיסית? כלומר, הכלל החשוב ביותר, זה שאף פעם אי אפשר לקחת חלבון, ומהחלבון לייצר חזרה DNA. זה הולך רק בכיוון אחד, וזה אומר גם דבר כזה, שאם הזרקתי לאדם מסנג'ר RNA, זה אף פעם לא יכול להיכנס ל-DNA, אף פעם זה לא יכול למעשה לשנות משהו ב-DNA, אז כל אלה שאומרים שהחיסון משנה את החומר התורשתי, הם טועים וגם מטעים. אז הנה יש כאן את המנגנון, כשתסתכלו על הסרט הזה, תראו איך המנגנון הזה עובד, מאוד מדהים. מה רבו מעשיך, איך מתרגמים תוכנה לייצור של אותו חלבון שמופיע כאן. לענייננו, מה מזריקים לי? מה יש בזריקה? בזריקה יש חלקיקים של שומן, זה מה שיש, מזריקים לך חלקיקים של שומן. והשומן הזה אגב הוא דומה לשומן כמו של הכולסטרול הטוב, בעטיפה, זה מין עטיפה כזו, זה כדור שהוא למעשה החלק החיצוני שלו, זה למעשה שומן, מולקולות של שומן. והנה כשמסתכלים על הכדור אחרי שפותחים אותו, בתוך הכדור יושב קטע קטן של התוכנה שמייצרת חלבון של הנגיף. הקטע הקטן הזה לא מייצר נגיף חדש, הוא לא יכול לייצר נגיף חדש, הוא מייצר רק בליטה אחת על גבי הנגיף. ואז כשמזריקים לאדם את החלבון הזה, את החיסון הזה, הכוונה את חלקיקי השומן שבתוכם יש מסנג'ר RNA, את אותה תוכנה, מה שקורה זה קורה אחד משני דברים. הנה הזרקנו את זה, הנה כאן זה מוזרק, מוכנס לתוך התא, זה תא שריר כאן, והמולקולה של המסנג'ר RNA הולכת לריבוזומים, ושם היא מייצרת, המולקולה הזו נותנת את התוכנה לייצור של החלבונים של הנגיף. רק חלבון אחד של הנגיף, לא יותר מזה. האם מזה יכול להיות נגיף? האם מזה לא? ודאי שלא. אז זה רק חלבון. ועכשיו החלבון הזה נודד אל קרום התא, ויוצא החוצה, בדרך שיוצא החוצה הוא מגיע לכלי דם, לכלי לימפה, שבהם יש תאים של מערכת החיסון, שרואים אותו, את החלבון, מייצרים נוגדנים נגדו, וגם מחסלים אותו. זה רוב מה שקורה. אבל יש עוד שני תהליכים שיכולים לקרות, והם גם כן קורים כדי לחזק את מערכת החיסון. אז מה שקורה זה שיש, החלבון הזה מתעטף עם מרכיב, מולקולה של משהו שנקרא MHC מסוג אחד, זה מולקולה גדולה ומיוחדת שהיא חשובה למניעת מחלות אוטואימוניות, ואז החלבון מתעטף ורק הקצה שלו, מה שנקרא אפיטופ, נראה כאן בשטח. החלבון הזה, ה-MHC1, נודד לקרום התא, ושם בקרום התא הוא למעשה מציג את החלבון. מגיע אל אותו נקודה תא של מערכת החיסון, מזהה את החלבון, ומיד נותן פקודה לתאים אחרים להתרבות ולהתכונן, יש אויב בשטח. וכל התאים האלה לא נוגעים בתא השריר, לא עושים לו שום דבר. למה? כי החלבון הוצג על ידי מנגנון מאוד מיוחד, שמונע את התקיפה של התא, מונע מחלות אוטואימוניות. אבל יש גם מנגנון אחר, שבו תא אחר מזהה את הקצה הזה, על ידי קצה שקשור למולקולה של MHC2, ואז יש להם תאים של מערכת החיסון שמזהים, ואז הם נותנים פקודה לתאי B, יאללה תתחילו לייצר הרבה נוגדנים. אז מה שקרה מהזרקה של אותו mRNA, נוצרים גם הרבה תאים של מערכת החיסון וגם הרבה נוגדנים, ואז אנחנו אומרים שהאדם מחוסן. רק לשים לב שגם ה-mRNA שהזריקו וגם החלבונים כולם מושמדים עד 48 שעות, לא נשאר מהם שום דבר. לכן כל הטענות שזה ישפיע ויגרום לנזקים וכולי, כלום, אין מזה שום דבר. מה שנשארנו נטו זה עם הרבה נוגדנים ועם הרבה תאים של מערכת החיסון שמחכים לנגיף הקורונה כדי, כמו שאומרים אצלנו, לכסח לו את הצורה. זה מה שקורה. וזה לכן החיסון הזה בטוח.
מי מחוסן בשלב הראשון? אז אתם יודעים, הצוותים הרפואיים, פרמדיקים וקשישים וחולים כרוניים, ולאחר מכן גם התווספו לרשימה גם קשישים בני 65 ומעלה. מי לא יחוסנו בשלב הזה? נשים בהיריון, נשים מניקות, תינוקות וכולי. למה? לא בגלל שיודעים שיש סכנה להם, לא, אלא פשוט לא בדקו את זה מספיק. ותראו כמה זהירות ננקטת על ידי כל הגורמים, גם על ידי הגורמים שמייצרים את החיסון, גם על ידי גורמי בקרה וגם על ידי ה-FDA, המנהל למזון ותרופות האמריקאי, הוא זה שאישר את החיסונים. למי אסור להתחסן? אסור למי שסובל לאלרגיה לחיסונים עצמם. זה אדם שיודע שבעבר הוא פיתח תגובה אלרגית חמורה נגד חיסונים. במקרה כזה יהיה צריך לתת את החיסון באשפוז תחת השגחה ולוודא שהוא לא מפתח, ואם הוא מפתח אז אין בעיה, נותנים לו תרופה או שתיים שמוכרות כי הן מונעות את האלרגיה, את ההתקף האלרגי, והוא יכול להיות מחוסן. האם חולי סוכרת, מחלות לב ויתר לחץ יכולים להתחסן? בהחלט כן. האם מותר לחולי אסתמה להתחסן? כן, אבל שוב צריך להיות בתנאים כאלה שכשהולכים לעמדת החיסון, בעמדת החיסון מלאים טופס וצריך להצהיר על המחלות, ואז האחות שמיומנת והיא נמצאת שם, היא תאמר לאדם הזה, תמתין לא רבע שעה אלא חצי שעה, כדי שנראה שלא קורה שום דבר, וחלילה אם קורה משהו, זה רק משהו קל ביותר, ואז הם יכולים לתת תרופה איך אומרים, מסיימת את המצב הזה שהתפתח בגלל החיסון. האם חולי קורונה רשאים להתחסן? הם יכולים להתחסן, אבל שאלת השאלות זה, אם הוא חלה בקורונה, ואם הגוף שלו כבר ייצר נוגדנים טובים בכמות גדולה, הוא לא צריך את החיסון. לכן, בהרבה מקרים, אם יש ספק, אז אני אומר לאנשים, תעשו את הבדיקה הסרולוגית, תראו אם באמת יש לכם מספיק נוגדנים לקורונה, אם אין מספיק, אז כדאי לעשות את החיסון, כי החיסון יגביר את הנוגדנים, ואז באמת יהיו מחוסנים 95%, זאת אומרת, 95% מהאנשים, אבל זה 100% לאנשים האלה שהם כן מחוסנים. אבל ההמלצה שלי, המלצה גורפת, לא לשאול אם אני במצב כזה, אם אני יכול להתחסן או לא. המלצה גורפת, כל מי שאינו בקו הבריאות וסובל מחלות רקע, חשוב שיקבל אישור של הרופא המטפל להתאמתו לקבלת החיסון. אבל אני ממליץ לפני ובזמן ואחרי קבלת החיסון, לצרוך חלבונים, כי החלבונים הם אלה שעוזרים לגוף לייצר את הנוגדנים. נוגדנים זה חלבונים אמרנו. אז לכן לאכול בכל יום, בכל ארוחה, גבינות קשות, דגים, בשר, ביצים, כל המזונות שרשמתי לכם כמזונות עשירים בחלבונים. מתברר שבאים לנושא של תופעות הלוואי, אז מבהילים אותנו איזה תופעות לוואי נוראיות יש וכו' וכו'. מתברר שתופעות הלוואי הן קלות ביותר, אבל זה גם כן כך, גם כן בצורה הגיונית, מאחר וזה תכשיר שנעלם מהגוף בתוך 48 שעות, ולא רק זה, אלא שאין בו בכלל חומרים כימיים נוספים וכו', אז בהחלט אין סיבה שיהיו בעיות, אבל למשך יום-יומיים ככה מתארים, קצת כאב בנקודת ההזרקה, עייפות, כאבי ראש, כאבי שרירים, צמרמורת, שיתוק בשרירי הפנים, שעושים איזה עניין גדול, אבל זה באמת לא עניין גדול, כי אם אתם רואים עכשיו, יש לנו כבר למעלה מ2 מיליון אנשים שהתחסנו, ועד היום בכל העולם ישנם מקרים בודדים של אנשים שנהיה להם שיתוק בשריר הפנים, וזה ממש לכמה ימים ונעלם, יש היום טיפולים יעילים נגד זה, וזה לא קרה סתם באוויר, לא החיסון גרם לזה, אלא שלאנשים האלה יש רמה גבוהה של סוג מסוים של וירוסים אחרים, ובגלל שהם במצב לא הכי בריא, גם בלי החיסון זה היה מתפתח, אם לא היום אז מחר. אז צריך לדעת את זה, ואלה מחקרים ברורים ביותר, שזה לא להגיד החיסון גרם לשיתוק באיזה, זה לא החיסון גרם, אלא בגלל שהיה חיסון, הגוף התחיל להתעסק בלייצר נוגדנים, וזה גרם לכך שהוא ייצר נוגדנים נגד הקורונה, ושכח את הנוגדנים נגד וירוסים אחרים שמסתובבים אצל אותו אדם, מי ששבל שלווקת חוגרת וכל זה, כן, זה מאוד מאוד קשור אחד לשני, אז רמת הנוגדנים האחרים ירדה, ואז פתאום מתפתח השיתוק הזה. אז באופן כללי, כמו שאמרתי, רק תופעות קלות, רוב התסמינים חלפו, התופעות הן מקומיות, ותופעות כמו חום, עייפות וכו', היו דווקא יותר אצל צעירים ופחות אצל מבוגרים. אני אומר, לגבי תופעות הלוואי, בואו ניקח דבר כזה, ישנה תרופה שרבים מכם משתמשים בה, קונים אותה בית מרקחת בלי מרשם רופא, ותסתכלו את הרשימה של תופעות הלוואי.
קיב או נקב עיכולי, דלקת קרום המוח, תגובות אלרגיות חמורות, תופעות אוריות חמורות, בעיות בכבד, כאבי בטן, כאבי ראש, סחרחורות, עצבנות, הפרעות מערכת הדם והלימפה, עד לידי מצב שממש ירידה של תאים, בעיות כבד וכו'. זו תרופה, שאתם רואים כאן את כל התופעות, ולקורונה אין אפילו 10% מהתופעות האלה, ועושים מזה רעש גדול. ואת התרופה הזו כולכם מכירים, קוראים לה אדוויל פורטה, אתה יכול לקנות אותה בכל בית מרקחת, זה מה שנקרא איבופרופן, או נורופן, מי שמכיר את זה, תרופה לכאבי ראש, תרופה פשוטה לכאבי ראש, המונים, מיליארדים בעולם משתמשים בה, ומה הם כל כך נבהלו מכל התופעות, אז למה לעשות כל כך הרבה הייפ מהנושא הזה של החיסון? אין לו אפילו 10% מכל מה שיש בכדור פשוט של כאבי ראש. הנה אמרו לנו שיש 22 תופעות שמתפתחות בגלל הקורונה, ומפרסמים את זה ושולחים לכם את זה, אבל מה מתברר? שזה שקר מתועב, להפך, אלה מחלות שאמר ה-FDA, אם אני אמצא אחת מהמחלות האלה בחיסון, אני לא מאשר את החיסון הזה. אז לכן, בנושא הזה של הרשימה הזאת, זו רשימה של ה-FDA, זוהי דרישת ה-FDA לבדוק שאף אחת מהתופעות הללו לא מופיעה בעקבות החיסונים, כי אם היא תופיע, החיסון לא יאושר. מי שרוצה באמת לדעת לגבי הרבה כל מיני טענות כאלה הזויות, שיהיה חבר באותה קבוצה שנקראת מדעת. בקבוצה הזו חברים גם אנשים מהשטח, גם מדענים, ושם לגבי כל נושא, אין שם שקרים, יש שם סימוכים מדעיים, כל שאלה שיש, כל סיפור ששמעתם, כמה שיעזו יותר, יש שם כבר תשובה בקבוצה הזאת, קבוצה בפייסבוק, מי שיש לו פייסבוק, חובה להיות קשור, להיקשר או להיות חבר בקבוצה הזו שנקראת מדעת. ויש את הבעיה הזאת של אנשים שאומרים, אבל היא מחלה קשה והיא לא גורמת כלום, אמרתי שיש תופעות לוואי ארוכות בה, זה נקרא long covid, long לתקופה ארוכה, ובזה אני מסיים, התופעות, הרבה תופעות שהן מופיעות, ואז זה ממש, יש עייפות כרונית ממש, ב-60%, כאן יש את המספר, 60% מהנרפאים מהקורונה, יש קוצר נשימה שהוא כרוני, לא רק מעט, כאבי מפרקים, כאבים בחזה, שאולים ועוד, ובסופו של דבר, כאן זה מופיע באחוזים לגבי כל תופעה, אבל אני רוצה שנראה, וזה שוב חדשות מאתמול, 90% מחולי הקורונה, זה מסכם מחקר מדעי, 90% מחולי הקורונה יסבלו מתסמינים לטווח ארוך, זה אומר שגם אנשים שחלו בקורונה, אבל לא היה להם תסמינים קשים, גם הם יסבלו מתסמינים, מאחד מהתסמינים שתיארתי. לכן זה לא מחלה קלה. הרבה אנשים הופכים להיות נכים בגלל אותה מחלה. ולכן כל מי שמזלזל, אז אני צריך רק פשוט להזכיר לו שהוא לוקח על עצמו אחריות, וגם כן על האפשרות שהוא ייפגע מזה לאורך זמן. אז שוב, יש כתבות גם על הנושא של הקורונה, החיסון לקורונה, כתבות באתר, שם יש באמת תשובה לשקרים שונים שמפיצים אותם, וגם כן אותה רופאה שמתנגדת לחיסון, שכולם חושבים שהיא רופאה, שאם היא רופאה אז היא כבר יודעת הכל, תקראו שם את התשובה שנתתי ותראו כמה היא לא יודעת הרבה בתחום הזה, היא רופאה מעולה אגב, אדם מדהים, באמת, אבל בתחום הזה משום מה יעצו לה עצת אחיתופל, וזה חבל. אוקיי, אז כמו שאמרנו נסיים בחדשות טובות, תוצאות ראשוניות, שבועיים לאחר החיסון 50% מקבוצת המחקר פיתחה נוגדנים, שזה תוצאה פנטסטית, שיש נוגדנים ובכמות מאוד גדולה, שכאילו אפשר לומר שאחרי מנה אחת, אלה כבר יכולים להיות מחוסנים לקורונה, אבל אנחנו לא מסתפקים בזה, אנחנו רוצים 2 מנות כדי להבטיח שבסופו של דבר נקבל את המקסימום שאפשר. סיכום של הנושא של החיסון, לא מסכם את הכל כי בהרצאה כבר עברנו הרבה נקודות ועברנו את הזמן, הראינו כיצד פועל החיסון החדש של המסנג'ר RNA, עקבנו אחר גורל חלבוני הנגיף, החיסון לא יכול לגרום מחלות אוטואימוניות, והוא לא נכנס לתוך ה-DNA, ואכן גופחה לחיסון, כדאי שבוע לפני החיסון, במהלך החיסון ושבוע אחרי החיסון, לאכול יותר חלבונים, כדי שיהיה מספיק חומר גלם לייצר נוגדנים. החיסון עובד, יש יצירה משמעותית של נוגדנים, אז עכשיו באיזה שלב נהיה מחוסנים, ואני עכשיו מסיים ממש, אם קיבלנו חיסון ביום רביעי, אז יש לנו, זה היום הראשון של החיסון,
אחרי בערך 12 יום יש יצירה של נוגדנים וגם כן של תאים, התרבות של תאים של מערכת החיסון, אבל אתה עדיין לא מחוסן לגמרי. אתה ממתין 21 יום למנה השנייה, ולאחר שקיבלת את המנה השנייה צריכים לחלוף עוד 7 ימים לפחות, כדי שאתה תקבל ביום ה-28, אתה מקבל חיסון מלא נגד הנגיף. אז לאדם כזה יכול להיות שיהיה מותר, צריך לראות את ההנחיות שהתקבלו, יכול להיות שיהיה לו מותר להסתובב בלי אותה מסכה. אני חוזר ומציג את התצהיר שלי, וגם הזהרה לכל אלה שמחבלים ומשאירים הודעות שהן ממש מכפישות וכולי. תדעו לכם שיש מעקב של מומחי סייבר, ונגיע אל כל אחד מכם. אז נסיים בדברי הרמב"ם, וכבר התבהר כי אדם צריך אל הנהגת הרופא על כל עניין ובכל עת, ולזה יחשבו השכלים שלא יצטרך אל הרופא אלא בעת החולי ולא בזולתו. כלומר, בסופו של דבר, אנחנו מגיעים לנקודה שבה, גם כשאדם בריא, הוא צריך להתגונן, לחזק את מערכת החיסון שלו. גם כשאדם בריא שלא יאמר, אני לא חליתי אז אני לא צריך לעשות שום דבר. זה בסדר, אני חזק, אני בריא. לא. הרמב"ם למד אותנו גם אדם בריא שישמור על הבריאות שלו, הוא חייב תמיד להיות במעקב של הרופא, כדי לוודא שאותה בריאות לא תלך ותתקלקל. אז כאן אני מסיים את החלק הזה. אני רואה שיש עדיין קרוב ל100 אנשים. אני מודה לכם שנשארתם. בסופו של דבר, אני עכשיו אקרא את השאלות. בסופו של דבר, הרגשתי שאני צריך להסביר קצת יותר לגבי מנגנונים מסוימים. אל תחשבו שרצתי יותר מדי, אלא אני רוצה פשוט שתדעו שבסופו של דבר, כל החומרים ישנם או באתר שלי, או גם כן, כמו שאמרתי, אחרי שרואים את הסרטון, אפשר להתעכב על דברים שכל אחד מה שמעניין אותו. אז אמרתי, תהיה הקלטה של השיעור הזה, ובהחלט היא תפורסם על ידי קישור שעובר לכל אלה שקיבלו את הפרסום הזה, היא תועבר, או אם לא, אני בטוח שהגברת ענת תמצא את הדרך להעביר לכולכם. האם נשים בהיריון יכולות לעשות את החיסון? זו שאלה שהייתה בהתחלה. יכולות, אבל לא כדאי כרגע, כי אין מספיק נתונים. כאשר נגיף עם הנוגדנים פשוט לא יכול להיקלט בקולטן, הוא מת בסוף? כן, הוא מת גם כן כשלעצמו, הוא מתפרק, אבל ישנם תאים בלענים שבולעים אותו, ולמעשה ממש מפוררים אותו לגמרי. אז הוא מחוסל. בתחילת תקופת הקורונה טענו שלמי שיש מערכת חיסונית טובה מאוד, זה עובד לרעתו בעניין הקורונה. זה נכון גם למה שיודעים היום? כן, זה נכון מאוד, אבל זה לא בכיוון שחושבים. מה שקורה זה שיש אנשים שהם לוקחים כל מיני תכשירים כדי לחזק מערכת החיסון, ולמעשה הם לא מחזקים בצורה הנכונה את מערכת החיסון. קודם כל לא לוקחים תכשירים, צריך לקחת מזון נכון. ואז מה שקרה להם, לאנשים ההם, שהם התחילו לקחת, למשל, היה שם את הלובן, כמו שקוראים לו בתימנית, ולקחו בכמויות מאוד גדולות, ובסופו של דבר זה גרם לייצור של חומרים שהם תוקפים את האדם עצמו. מחלה אוטואימונית התפתחה מהקורונה, לא רק שהנגיף פגע ברקמות, אלא הוא גם כן גרם לייצור של הרבה חומרים של מערכת החיסון. מי ששמע על סערה ציטוקינית, זה אומר שנוצרו הרבה ציטוקינים, ולא מעט שצריך לבסט את התגובה, והם תקפו את האדם עצמו. איך אתה מסביר שמי שחוסן עלול עדיין להדביק אחרים? אז אני רוצה לומר שזה לגמרי לא נכון. היו טענות כאלה ודאי, אבל מה זה היעילות של 95%? זה אומר שאותו אדם שהתחסן הוא ב100% מוגן. 95% זה מתוך כלל האנשים שהתחסנו, אבל אם יש לו אדם שהוא כן מוגן, אז הוא יוגן ב100%. ומה זה אומר? שא' נגיף שיבוא להיכנס לתוך הגוף שלו, מיד יושמד. אז אם ניקח למשל שאדם נשם נגיף שאף באוויר, הנגיף הזה מיד, גם באף, בריריות של האף יש תאים של מערכת החיסון, אבל גם אם הוא יתקדם קצת יותר פנימה, ובדרך כלל נגיף הקורונה לא יושב סתם באף, אלא הוא למעשה, גם בפה וגם ברוק, הוא יכול להישאר שם תקופה מסוימת, אבל אם הוא נשאר זמן מסוים, מערכת החיסון בפה ובאף, כבר תחסל אותו לגמרי, כבר תשטוף אותו בכמות אדירה של נוגדנים, לכן הוא לא מדביק. אבל אנחנו עדיין נזהרים. למה? כי יכול להיות שיהיה משהו שיוצא מן הכלל הזה. אז כן להיזהר, אבל זה לא ממש האדם שחוסן, הוא כבר לא מדביק. הוא כבר
הוא עדיין מדביק, ממש לא. זה הוכח אגב בהתחלה על ידי קופים, שממש נתנו להם את הנגיף של הקורונה, וראו שהם לא, הנגיף עצמו לא גרם להם מחלה, אבל יחד עם זה הם לא הדביקו אחרים. מה אתה אומר לגבי, זו שאלה מצוינת, מה אתה אומר לגבי הדעות שהחיסון יספיק רק לחצי שנה? מה זה אומר? שנתחסן לפחות 4 פעמים, זה עדיין לא אומר שום דבר, זה כל מיני דעות והערכות, אבל מה שרואים היום מהתוצאות, כבר למעלה מ2 מיליון אנשים בעולם שהתחסנו, רואים שיש להם יצירה של נוגדנים, הנוגדנים אגב, אצל אותם אלה שנבדקו לפני כ4 חודשים, 3 עד 4 חודשים, אצלם הנוגדנים עדיין מאוד מאוד חזקים, יש כאלה שהם כבר 6 חודשים, ועדיין יש להם נוגדנים ברמה טובה וגבוהה ולא ירדו. לכן יש הערכות כאלה, עדיין לא יודעים, אבל הסיכוי מאוד גדול לכך שהחיסון יהיה ממושך יותר. שוב, אם יהיו קצת מוטציות, יכול להיות שמדי שנה נצטרך לשנות קצת החיסון ולתת למוטציות החדשות, אבל בעיקרון זה לא הולך בכיוון הזה, כי גם עם המוטציות שישנם, אין לנו היום מצב כזה שבו יש מוטציה לגמרי שונה מהנגיף. בחצי משפט, מוטציה שיהיה נגיף קורונה חדש לגמרי, צריכה שמרבית הספייקים שלו בשטח הפנים יהיו שונים לחלוטין. פה מדברים על מוטציה שבתוך הספייק עצמו חלבון קטן שינה משהו קטן. וזה אומר שבעיקרון החיסון יחסה גם את המוטציות. אבל שוב צריך לחכות לראות מה קורה. מי שיש לו מחלה אוטואימונית, הוא לא יכול להתחסן בקורונה, זו קצת בעיה, כי מחלה אוטואימונית היא כזאת שהיא אומנם תוקפת את האדם, אבל יש מצב שבו המחלה היא במצב של תרדמת כזאת, הכוונה היא שזה מצב שהוא ללא מחלה פעילה נקרא לזה כך. אז בשלב כזה המחלה היא לא פעילה, ואם מחסנים, יש אפשרות לעשות את החיסון בתוך מוסד בריאות כמו בית חולים וכולי, עם בקרה. אגב, כאן כל אדם שבאמת, אם באמת אדם עם חשש שמא הוא ייפגע מהקורונה והפגיעה תהיה קשה, חייב להתייעץ עם הרופא שלו, והרופא יוכל למצוא את הסיטואציה אם כן, יכול להיות שהרופא יגיד לו לא, אתה לא יכול להתחסן, נקודה. אבל אם יש את האפשרות, הרופא ימצא את הסיטואציה שבה הוא כן יכול להתחסן, אבל זה רק יהיה במקום מוגן כמו בית חולים. עכשיו, האם אבקת חלבון מתאימה גם לחולי דמנציה? אבקת חלבון מתאימה לתינוקות בני שנה עד 120 שנה. אבקת חלבון, תשימו לב, זה דבר נקי לגמרי. אם אני משווה אבקת חלבון אפילו לביצה, ביצה יש בה חלבון, אבל יש בה גם חומרים נוספים, שחלקם הם חומרים שיהפכו לחומרי פסולת, והכליות יצטרכו לשחרר. באבקת חלבון אין חומרי פסולת, זה רק חלבונים קצרים, הרבה יותר קצרים מהחלבון האלבומין של הביצה, או חלבונים אחרים שנמצאים במקומות אחרים, ובמזונות אחרים. אז לכן אבקת החלבון היא נקייה, אבקת החלבון אין לה פסולת, אין לה השפעה חמורה על הכליות וכך הלאה. אל תשכחו שיש בדי בילדרס, שהם בוני גוף ושרירים, שהם לוקחים כל יום בין 200 ל-400 גרם של חלבון, שזה כמות מטורפת, אבל לא קורה להם כלום, הכליות שלהם עובדות 10. אז אבקת חלבון זה הצורה נקייה, ואם אדם אומר, אם רופא אומר לאדם, אתה צריך קצת חלבון, אבל אל תיקח, תאכל רק מדגים, ממשהו כזה, אז צריך רק לדעת שגם חלבון מדגים הוא קצת יותר מורכב. לאדם בריא אין שום בעיה עם זה, אבל כאשר יש מצב כזה שבו אותו אדם יש לו כבר בעיה בכליות, אז כבר צריך להתחיל לחשוב פעמיים, גם אם הוא שותה מים. אלה שמפתחים תגובה אלרגית, אז יש לפעמים תגובה אלרגית, זה תגובה שהיא אורית בגלל הנושא הזה של מתחת לאור, יש פשוט החומר הזה שנכנס דרך החיסון, הוא חומר שהוא זר לגוף, ויש אנשים שיש להם אלרגיה לכל דבר. אתה לא יכול לפעמים למצוא מה אלרגיה, אז גם הנושא הזה של אותם שומנים שישנם, או יש שם פוליאתילן גליקול, שזה חומר שהוא ממש טבעי לגמרי לגוף שלנו, יש אנשים שגם לזה יש להם רגישות מסוימת, אבל שוב, זו תגובה אלרגית למשך שעה, שעתיים,
שאפשר גם לקצר אותה על ידי אותן תרופות, שמי שסובל מאלרגיות יש לו את התרופות ממש בהישג יד, שהוא לוקח לעצמו, אם זה אנטי-היסטמין וכך הלאה, הוא לוקח לעצמו ובזה הוא מסיים את ההתקף הנוסף הזה. אז בואו נראה עוד שאלה או שתיים. תודה לכולם על הברכות, ואני רוצה רק לומר דבר כזה, המלצתי לקחת 30 גרם חלבון בבת אחת, אולי אני אגיד משפט, כי מתברר שפחות מ-30 גרם הגוף לא נכנס למצב מה שנקרא האנבולי, מצב שזה בונה שרירים, בונה כל מיני דברים אחרים. אז החליטו מדענים בשנים האחרונות, משהו כמו 4 שנים האחרונות, שמנת אבקת חלבון, אגב תראו שכבר כל המחקרים כבר מראים שאבקת חלבון חייבת להיות חלק מהתזונה היומיומית שלנו, אבל רק אצלנו משרד הבריאות מתעכב גם בדברים האלה, ייקח לו 10 שנים עד שהוא ייתן את האישור גם לדבר הזה, כאשר לכולם כבר יש להרבה מדינות כבר יש את הכללים האלה שהתזונה צריכה להכיל את זה. אז 30 גרם חלבון עושה, כן, מתחיל את כל התהליכים האלה שבונים בגוף, גם שרירים, גם עצמות, גם רצועות, גם גידים וכך הלאה. ברוכים תהיו, כל טוב, אני רואה שאין יותר שאלות. איפה אפשר להירשם כדי לקבל את הפרסומים? בדרך כלל זה אפשר דרך הפייסבוק, שם אני מפרסם כמעט הכל, אבל גם כן בסופו של דבר יהיה בקרוב מאוד מאוד קהילת הרמת רפואה מונעת תכליתית, ושם אנחנו נפרסם את זה גם באתר שלי, אבל גם בפייסבוק וגם ביוטיוב וכך הלאה, ואז אפשר יהיה בהחלט להתקשר ולקבל את כל הפרסומים. אז תודה לכם, אני כל כך מתרגש, תודה לכולם, ואני מאוד שמח שלמעשה אותם אלה שהעיזו בעבר להיכנס ולהפריע, היום לא הפריעו בכלל, לא הייתה שום הפרעה, לא הייתה שום הודעה כזאת. לצערי, אני לא אוהב לנקוט בדרך הזו, אני מוכן לתת את הלב שלי ואת הכל בשביל אנשים, אבל אם יש אנשים שיורדים כל כך נמוך, אין לי ברירה, אלא פשוט ממש לגייס לעזרתי את הטובים ביותר בתחום הזה, מומחי סייבר, והם יגיעו אל כל אחד ואחד מהם. אני חייב לקבל את הרשות כמו אחרים, כמו שלהם יש את הרשות להפיץ את המידע השגוי שלהם, ולא רק שגוי, הוא לא שגוי בתמימות, אלא הוא ממש דיסאינפורמציה. כך אני גם כן בעד החיסון, להביא את דבר המדע, לא הבאתי כאן שום דבר משלי, דבר המדע, זכותי לעשות את זה, ואסור לכם להפריע לי. תודה, תודה. תודה גם למארגני ההרצאה, ובעיקר לגברת ענת אחרק, שלא שכחתי אותה, אמרתי, אני אשאיר אותה לסוף, אבל מגיע לך ענת, תודה עצומה. אני יודע כמה זה לא היה קל בימים האלה, אבל גייסת קהל יוצא מן הכלל. קהל יוצא מן הכלל. תודה, כל טוב. שלום, שלום.